שלום לכולם, אני שמחה מאוד לפתוח עוד סדנת זום שלנו, ואז אני שומעת את עצמי, בסדרת הסדנאות שלנו, של מקווה שזה יהיה גם טיפה הנדסון, ואני רוצה להציג את דנה מזיה מחברת ברייט דאטה ויוזמת ברייט אינישיאטיב, והיא תספר על עצמה, ואני מקווה ללמוד היום בשעתיים הקרובות קצת על קריאת נתונים מהאינטרנט. אז שיהיה לנו אחר צהריים נעים. מעולה, תודה ורד ותודה על ההזמנה, ונעים מאוד כולם. כמו שוורד אמרה, שמי דנה מזיה ואני מחברת ברייט דאטה, מובילה את הברייט אינישיאטיב, שנספר לכם גם עלינו קצת היום. איתי בשיחה היום מעבירות את הסדנה גם ליאור מצוות המוצר אצלנו שקם בשיחה, וגם שי שהיא חוקרת שהייתה עדיין באוניברסיטת תל אביב ועשתה עבודה עם דאטה שלנו בעבר כדי לספר על דוגמה יישומית. מבחינתנו נשמח מאוד לשמור את הסשן מאוד אינטראקטיבי, המטרה שהוא יהיה בעל ערך לכם, אז תרגישו חופשי גם בצ'אט וגם אם מישהו רוצה ככה לפנות ולשאול יותר מבשמחה. אני יודעת שההזמנה היא ככה קהל יחסית רחב מבחינת סוג האנשים שיש כאן, גם ברמת אולי ההיכרות שלהם איתנו או עם שימוש ב-Public Web Data, וגם ברמה של כמה טכניים יותר או פחות האנשים. אז מאוד מאוד השתדלנו לעשות את זה מעין מבואות, שבעצם מסבירים על העולם שלנו, על מתי ואיך אנשים ושותפים ואנשי אקדמיה משתמשים בנו, ולחשוף בפניכם את המוצרים השונים ואת היכולות. כמובן שמבחינתנו זו תחילתה של ידידות, וכל מי שיש לו אחר כך שאלות או צרכים יותר ספציפיים, אנחנו לא הולכים לשום מקום, ואני יותר מאשמח להמשיך איתכם באחד על אחד או ככה איך שצריך. גם אנשי הצוות שלי שעובדים איתי בברייט אינישיאטיב נמצאים כאן, וכולנו ממש כאן ככה בשביל לבנות את השותפות ולעבוד ביחד במקומות שזה רלוונטי. אני אגיד כבר עכשיו, למרות שאני אחזור על זה בסוף, שאחרי הסדנה לקראת סיומה אנחנו נשים פה פורם קצר, וכל מי שזה ימצא אותו רלוונטי וירצה להתעניין מעבר יוכל לרשום את השם שלו, ואנחנו נדאג לייצר אקאונטים ולשים בהם קרדיטים כדי שתוכלו בעצם לעשות טסטים ולהבין האם ואיך זה פוגש את היום-יום שלכם ואת המחקרים שאתם עובדים עליהם. זהו, אלא אם כן יש שאלות, נראה לי שנצלול פנימה. מעולה. אז אני אשתף מסך, רק תגידו לי שאתם רואים, רגע, לא טוב. יש בהם שיתוף דנה? עכשיו רואים, בסדר? כן, רואים. את המצגת במלואה, נכון? כי אני פה עם כמה מסכים פשוט. מעולה. אוקיי, אז אני אתחיל מהבסיס של מה זה בכלל Public Web Data. אנחנו היום כאן בשביל לדבר על יכולות סקרייפינג, יכולות איסוף מידע ציבורי מהאינטרנט, והרבה פעמים בשיחות האלה אנחנו רואים שיש אנשים שונים, תפיסות שונות והבנות שונות לגבי מהו בכלל Public Web Data. אז מידע ציבורי באופן שבו אנחנו מגדירים אותו בברייט הוא מידע שקיים ברשת, באינטרנט, שבעצם לא צריך לעשות שום פעולה טכנית כדי לראות אותו ולגשת אליו. בעצם כשאתה נכנס מבלי לעשות registration, לוגין, שווה ערך ללהיות באינקוגניטו מוד אם תרצו, ורואה איזשהו מידע שאתה יכול לאסוף ממגוון אתרים, זה מידע ציבורי. היכולת של כל אחד מאיתנו לאסוף את המידע הזה כמובן קיים בלשבת, לפתוח את המחשב ולחפש מה שאנחנו צריכים, ואנחנו עושים את זה כל הזמן בכל שימוש שבו אנחנו צריכים. והמקומות שבהם אנחנו ניגש לפתרונות של איסוף מידע, כמו הפתרונות שקיימים בברייט, הם במקומות שבהם אנחנו צריכים לאסוף מידע בסקייל רחב, וזה משתיים וחצי סיבות מרכזיות. האחת היא שהאמת של האינטרנט היא אמת משתנה נקרא לזה. רגע, זה אני וליאור, ואנחנו צוללים פנימה. האמת של האינטרנט היא אמת משתנה בהקשר הזה
המידע שאנחנו רואים כשאנחנו נכנסים מתל אביב הוא כמובן שונה אם נכנסנו מכל מקום אחר, בעצם ה-IP שלנו משפיע על איזה מידע אנחנו נראה, ומעבר לזה היכולת לאסוף בצורה שיטתית לאורך זמן הוא משהו שאי אפשר לעשות אותו בתור אדם פרטי, פשוט בגלל הסקייל ובגלל שבסופו של דבר אתה תיחסם, וזה המקומות שבהם הטכנולוגיה הבסיסית של ברייט, שבהמשך נראה את השכבות השונות שלה ואת מה היא מאפשרת לנו לגשת בסקייל מאוד רחב ולאסוף מידע בצורה שיטתית לאורך זמן. כמובן שכשהטכנולוגיה התחילה, כבר אז היה אינטרנט נרחב ומשמעותי, אבל כמו שאנחנו רואים בגרף שמולנו, הכמות מידע שקיים באינטרנט ומתווסף בכל רגע נתון, כולל ברגע הזה בדיוק, על ידי עוד פוסט ועוד תמונה ועוד בלוג ועוד מודל AI שמתווסף, היא אינסופית, ולכן היכולת והצורך ליהנות ולהשתמש במשאב הזה באופן כללי ולמטרות מחקר באופן ספציפי, הוא נעשה צורך שהוא קריטי. אני אשמח טיפה לדבר איתכם על use cases מרכזיים של מה אנחנו רואים גם בצד העסקי וגם בצד שהוא לא הצד המסחרי, אבל כמובן שזה רק ככה לדגום על קצה המזלג ויש עוד המון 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 שימושים. רק כדי שתבינו קצת את הסקייל של כמה רחב, כשסיכמנו את 2023 ראינו שבתוך ברייט עבר 1.5 ביליון ג'יגה בייט של דאטה, שזה 33,000 יותר ממה שהיה צריך כדי לאמן את הצ'אט של צ'אט GPT, ולכן אני רק באה להגיד שהכמות מידע שעוברת כאן על בסיס יומי היא מאוד גדולה, מה שמאפשר לנו אחד, סקייל מאוד רחב בפתרונות הטכנולוגיים של איך אפשר לאסוף, ושתיים, הבנה והיכרות מאוד טובה של האינטרנט. בעצם קצת בדומה למנועי החיפוש, מבינים מה קיים כל עוד הוא בפאבליק דומיין, ואפשר להשתמש בו למטרות שונות. מילה וחצי על ברייט כחברה, כי אני מניחה שרובכם, או חלקכם לפחות, לא שמעתם עלינו לפני, אז החברה היא בבסיסה באמת חברה שמאפשרת איסוף מידע ציבורי, בבסיס של הטכנולוגיה מערכת פרוקסי מאוד מתוחכמת שעל בסיסה החברה נבנתה, אבל היום, וליאור תדבר על זה בהמשך, יודעים ללכת עם הלקוח או השותף ממש עד הדאטה-סט עצמו, כלומר אני היום עובד על מחקר, תכף שי תספר לנו על המחקר שלהם, ואני צריכה עכשיו לינקדינג דאטה-סט, כי אני רוצה להבין איך אנשים זזים בתוך שוק העבודה, זה משהו שאפשר ליצור אותו גם מאוד בקלות, מה שאומר גם הסקייל רחב וגם to the less technical people on the call, זה מאוד רלוונטי. אנחנו חברה ישראלית במקור, כ-500 עובדים, ההדקוורטר שלנו יושב בארץ בפולג, בנתניה, עם סניפים גם באירופה וגם בארצות הברית, ועובדים היום עם הרבה מהחברות המובילות בעולם, על הרבה מה-use cases שכולכם יכולים ודאי לדמיין אותם. אתם רואים פה כמה מהשמות, אבל באמת רבים וטובים שאנחנו לא יכולים לחשוף, הם שמות שמשתמשים בטכנולוגיה על בסיס יומי. למה משתמשים בדרך כלל הטכנולוגיה? בין אם מגיעים בשביל שירותי הפרוקסי או יותר האינפרסטרקצ'ר שלנו, ובין אם מגיעים ממש כדי להשתמש בדאטה. בצד העסקי של החברה, קודם כל, כל עולם המרקט פלייס, אם תרצו, e-commerce, price comparison, כל כולו מבוסס סקרייפינג. בעצם איך אני היום שרוצה לצאת עם איזשהו שירות ומוצר לרשת, יכול לדעת איפה אני ממצב את עצמי ואיפה אני ביחס למתחרים, גם מבחינת מה אומרים עליי ומה חושבים עליי, גם מבחינת המחירים שלי, גם מבחינת הזמינות. כל הדבר הזה נעשה על ידי גישה לאתרים של מתחרים ואיסוף שיטתי של מידע. מידע יאסף, כמו שאמרתי, מאתרים ציבוריים, אנחנו נראה שכיחות של גישה לאתרי קונטנט וניוז וסושיאל מדיה, שזה הרבה מאוד מהעולם שלנו, ועוד הרבה כל מה שקשור באי-קומרס וסלינג, אבל בגדול, the sky is the limit, כל עולם הטראבל אם תרצו, כל אחד מאיתנו שהולך ורוצה לרכוש כרטיס טיסה, כנ"ל עובד על יכולת להשוות מחירים, financial services, קבלת החלטות השקעה, איזה חברה סובלת או נהנית מאיזה נרטיב, זה דבר שנאסף על ידי סקרייפינג, SEO, היכולת שלי כבעל עסק להיות מסוגל לנטר ולהבין איך המודעות שלי מצליחות או לא מצליחות, זה משהו שנעשה על ידי סקרייפרינג, כמובן סייבר סקיוריטי, אנחנו נדבר קצת עוד כמה דקות על מה זה ethical data collection, ואיך אפשר לגשת למידע בצורה שאני מוודא שנעשית בדרך הנכונה, גם אתרי סייבר שרוצים לוודא שאין הפרות של זכויות ואין גישה
לאתרים ולעמודים שאסור שיהיה, עושים את זה על ידי הטכנולוגיה שלנו, וכמובן market research, sentiment analysis, והפיל החדש שבחדר AI, וספציפית נדבר קצת על AI for good. בעצם אין שום אפשרות לאמן מודל בלי גישה למידע, לא מחדשת לכם, אבל ספציפית גישה למידע ציבורי. ולכן היכולת שלנו לראות מגוון של מודלים, ומודלים שהם לא biased, אלא הם מאוזנים ויכולים להתמקצע בתחומים שהם נישתיים, ולאו דווקא למטרות שהן מסחריות, נעשה על ידי גישה למידע ציבורי, ולכן זה גם use case שמאוד מעסיק אותנו, גם ברמה המוצרית לאחרונה, וגם במובן של סוג הלקוחות ושותפויות שמגיעות לפה בחודשים האחרונים. אני עוברת... דנה, אפשר לשאול שאלה? כן, בשמחה, בדיוק באתי להגיד, תעצרו אותי בכיף. כן, סושיאל מדיה בשקופית האחרונה, הקודמת, זה כן מידע שנכנסים אליו רק יוזרים ושם משתמש וסיסמה, אז איך הסקרייפינג שלכם קורא לזה מידע ציבורי? מעולה. אז בכל אתר כמעט יהיה לא מעט מידע שהוא מוגדר מידע ציבורי, ויהיו עמודים מסוימים או פרופילים מסוימים או פוסטים מסוימים, כל אתר בהתאם לאופי שלו, שהוא יהיה מידע שהיננו ציבורי. כשאתם היום תהיו באינקוגניטו מוד, אני מניחה שכולם יודעים לעבור למצב הזה אצלם במחשב, ותעשו חיפוש של שם של בן אדם, אתם תרצו את הפרופיל שלו, נכון? למרות שאתם לא רשומים, אתם תוכלו להיכנס, וכנראה גם לראות את רוב הפוסטים שהוא בחר לשתף בהם. כלומר, בתוך מרבית הרשתות החברתיות, ואנחנו נחריג עכשיו את אקס, את טוויטר, שנדבר עליה קצת בהמשך, הרשתות האלה בבסיסם הן רשתות פתוחות, הן רוצות ליהנות מהעובדה שאנחנו כיוזרים נוכל לגשת אליהם גם אם אנחנו לא יוזרים רשומים, ושגוגל לצורך העניין ומנועי החיפוש יחפשו וימצאו אותם. אם את פתחת פרופיל שהוא פרטי, קבוצה שהיא פרטית, או כשהעלית איזשהו תוכן, בחרת לשים אותו בפרופיל פרטי, את זה אנחנו לא נוכל לראות כאינקוגניטו, ואת זה אנחנו לא נוכל לאסוף כברייט. הרוב הגדול נמצא באזור הציבורי. עוד שאלות? אוקיי. Ethical Data Collection זה נושא שהוא מאוד מאוד חשוב, והוא מאוד קרוב וקריטי לליבנו, מה שנקרא. ברייט מהיום הראשון שהיא קמה הבינה שהחשיבות של הגישה לרשת היא קריטית, צריך את זה להמון דברים ולהמון פעילויות שכולנו רוצים לקדם אותם ולאפשר אותם, אבל באותה נשימה הוא יכול לאפשר גם להיות כלי חזק ומסוכן, כי ברגע שאתה ניגש לרשת בסקייל מאוד רחב, אתה יכול לעשות עם זה דברים מצוינים, ואתה יכול לעשות עם זה גם דברים שליליים, כמו לנסות לפגוע ביציבות של אתר, או כמו לנסות לאסוף מידע שהוא לא ציבורי. ולכן יש הרבה מאוד דברים שבנויים אצלנו מהיום הראשון, גם בעקרונות המנחים ובתהליכים וגם בטכנולוגיה עצמה, שבעצם גורמים לוודא שכל מי שיעבוד ישתמש במערכת רק באופן שבו ראוי שהיא תשתמש, ורק כמובן במשהו מצד אחד חוקי, במקומות שבהם יש חוקים, אבל בצד השני אתי, במקומות שאין חוקים, אנחנו בגללי אתיקה שאנחנו הגדרנו ויצרנו בעצמנו. אז אני אעבור את זה יחסית מהר כדי שתבינו את זה כעיקרון מנחה, אבל שוב, אשמח מאוד לפרט, והמון מהמידע הזה קיים בטראסט סנטר שלנו, שהוא אתר פתוח לציבור. כל שותף וכל לקוח שירצה להשתמש בטכנולוגיה יצטרך להיות מאושר. יש לנו KYC process שבו אנחנו מאשרים את הפרופיל של היוזר, את ה-use case שהוא רוצה להשתמש בו, ואת האתרים שהוא מתכוון לגשת אליהם, על מנת לוודא שהוא לא הולך לפגוד ביציבות של הרשת. ומהרגע שהוא קיבל גישה, יש בעצם אוטומציה שעושה מוניטורינג, כדי לוודא שאין פתאום גישה לאתרים אחרים, שוב בדיוק מאותם סיבות, כי אנחנו רוצים לוודא שאם לדוגמה אתר ממשלתי הוא פתוח, אבל הוא יותר מועד לפורענות, או פחות יציב, לא תהיה אליו גישה, מבלי שהיא תהיה גישה מפוקחת. סוגי ה-use cases שאנחנו לא מאשרים, שוב, חלקם ממש לא חוקיים, אבל חלקם גם פשוט לא אתיים או מייצרים איזושהי סכנה, כתובים לכם כאן, וזה יכול להיות פרוד של מודעות, או של קליקים או לייקים, זה יכול להיות כל מה שקשור לדידוס, בעצם פגיעה ביציבות של אתר, סקאם ריוויוז, סקאם פוסטינג ומסג'ינג. אנחנו רוצים כולנו כאנשים, ובטח ובטח כחוקרים, להיות בעולם שהוא כמה שיותר אמיתי, הולך ונעשה יותר מאתגר בעולם של AI ודאטה שנגיע אליו עוד רגע, ולכן חשוב לנו מאוד לוודא שבפעילות שאנחנו מאפשרים, אנחנו תומכים אך ורק בפעילות שהיא אמיתית. יש פה צוות שבראשו עומד Compliance Officer, צוות גדול, כ10% מהחברה, שבעצם מסייע למוניטורינג ולכל מה שלא נעשה בצד האוטומטי, כדי לוודא שה-use case הוא תקין ומאושר, וכמובן שאליימנט
כל מה שקשור לפעילות רגולטורית חוקית, GDPR, CCPA, בכל מקום שבו יש רגישות של מידע, כולל שימוש במידע פרטי במקומות שבהם צריך לדווח עליו, זה דברים שהמערכת בבילדין שלו בעצם תומכת. אני אגיד שהרבה מהדברים עוד לא מבוססים בחוק, ובשיח הרגולטורי של היום, הרבה מאיתנו לראשונה נתקלים בהם, ובעצם הנושא של רגולציית AI ואתיקת AI, מעלה הרבה נושאים מאוד מעניינים, שקשורים בין היתר לאיזה דאטה משתמשים, איך ניגשים ומי משתמש, מה שמאוד מעסיק אותנו בפעילות הפוליסי שלנו, שאני אספר עליה בקצרה. אז הברייט אינישיטיב הוא תת ארגון אם תרצו, שיושב תחת ברייט דאטה, ארגון שאני מאוד גאה להוביל אותו, שכל מטרתו הוא לוודא ש-Public Web Data is being leveraged for good. הארגון הזה קם כדי לעבוד בין היתר עם חוקרים כמוכם, אבל קם בעת על ההבנה שמצד אחד Public Web Data זה משהו שהוא מאוד בעל כוח ואימפקט, וכעולם אנחנו רוצים לוודא שהוא בעל שימוש במקומות שבהם יש אפשרות ויכולת להשפעה טובה, ומהצד השני הרבה פעמים לארגונים או אין את המיינדסט הטכנולוגי הדרוש כדי לגשת לסוג הזה של פתרון, או לפעמים הרבה נושא של בעיות תקציב, גם באקדמיה וגם בחוץ בעולמות ה-non-for-profit, ובאמת אנחנו הקמנו את הפעילות הזאת אחרי קוביד, כשחברת ברייט קיבלה לא מעט בקשות לעזור ולהבין מה קורה עם מצב חולים ומחוסנים, ובעצם הבינה את הכוח שיש לה כארגון, לתת חזרה לא באמצעות כסף או כל מיני דברים אחרים, אלא לתת חזרה באמצעות מה שאנחנו יודעים לעשות יותר טוב מכולם, וזה גישה חכמה בסקייל גבוה לדאטה ציבורי. הפעילות שלנו היא גלובלית, אנחנו היום עובדים עם כ-750 ארגונים ברחבי העולם, רובם מגיעים אלינו, אבל באזורים שבהם אנחנו מזהים חשיבות של דאטה כדי לייצר pure good ו-real impact, אנחנו פונים לארגונים, ולא מעט מזה קורה באמת בגזרה של אזור האקדמיה, שבעצם עושה מחקר, והמחקר הזה משמש בהרבה מקרים כדי לעזור לנו להבין יותר טוב איך אנחנו יכולים להיות טובים יותר, ואלה המקומות שבהם אנחנו יודעים ורוצים להיות, גם בתוכנית פרו בונו, ולכן חשוב לנו שתכירו את המכלול גם בצד הטכנולוגי, וגם אם וכאשר אתם או עובדים או תעבדו על פרויקטים שהאימפקט החיובי שלהם הוא מאוד ברור, בעצם יכולת להגיע ולעבוד איתנו כשותף, גם אם אין לזה איזשהו תקציב מיועד. אנחנו אליין יחסית עם ה-SDG, Sustainable Development Goal, אם מישהו לא מכיר, שזה בעצם ההגדרות של ה-UN, לאיך אנחנו כעולם פועלים ומטפלים בבעיות הגדולות והקשות ביותר, ואנחנו מאוד מאוד משתדלים לעבוד במקומות שבהם אנחנו מזהים את התוצר הפוטנציאלי של מה אותו מחקר או אותו פרויקט יכול להביא, בזכות השימוש בדאטה לעבודה שהיא יותר מדויקת ויותר איכותית. אנחנו לא רוצים להעמיס יותר מדי עם פרויקטים, אבל כן רציתי קצת לסבר לכם את האוזן על סוגי היוזמות והשותפויות שאנחנו גאים להיות שותפים בהם. אז מולי רוז פונדיישן זה פרויקט שהגיע לשיאו בסיום Q1, וזה בעצם ארגון שקם לזכרה של ילדה בשם מולי רוז, שלצערנו הרב התאבדה כשהייתה בת 14, אחרי שהיא סבלה מתכנים מאוד מאוד מזיקים ברשת החברתית שלה, בין היתר בגלל הפעילות האלגוריתמית, שבעצם ברגע שהיא זיהתה שלילדה יש איזשהם תסמונת אובדניות, התחילה לחשוף בפניה בצורה פרואקטיבית תכנים מאוד מאוד מזיקים, וכמעט קידמה בעצם את התהליך האובדני שלה, ואנחנו ביחד עם העמותה שקמה לזכרה ויחד עם המשפחה שלה, על ידי איסוף דאטה שיטתי, הצלחנו ללמוד את ההתנהגות האלגוריתמית, בסדר? יש המון מאמץ בצד של רשתות החברתיות שמאוד מתוקשר החוצה לגבי איך מייצרים סביבה שהיא יותר בטוחה, אבל בעצם ידענו לבוא ולהראות מה עדיין לא פועל, ובאיזה מקומות עדיין האלגוריתמים לא יודע לזהות בין טוב לרע, ומייצר נזק חמור וישיר, ויחד איתם בעצם הלכנו אל הרגולטור האנגלי, אופקום, שבעצם מגדיר בצורה מחודשת היום את ה-Online Safety Bill, שזה בעצם איזה תקנות ספציפית באנגליה הולכות לצאת כדי לקדם רשת בטוחה יותר. אני אעשה שנייה, זה קצרצר, רק תגידו לי שאתם שומעים את הסרטון. שומעים? לא שומעים. לא שומעים. תעשי עוד פעם פליי. אני ברשותכם מדלג על זה, רק כי אני לא רוצה לבזבז לנו זמן, אני אשלח אחר כך את המצגת ומי שירצה להקשיב, אבל בגדול אנחנו שומעים פה בווידאו הזה את הסיפור מהצד של העמותה,
כן מאוד חשוב לי להגיד שכשאנחנו באים לשיתוף פעולה אנחנו רוצים לוודא שיש יכולות אנליטיות מספקות כדי לעבוד עם דאטה, כי זה דאטה בסקייל מאוד מאוד גדול, ויחד יודעים לצאת לפעילויות מהסוג הזה עם השותפים. רגע, למה אנחנו לא זה? עולם ה-AI for good הוא עולם מאוד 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 רחב שגדל בכל יום as we speak. הסיבה שאנחנו מאוד רוצים להיות בו זה המקומות שבהם המודלים יודעים להשפיע במקום על ריסרצ' אחד או על מקרה אחד, בעצם על נרטיב שלם. אני אגיד שזה צובר תאוצה as we speak, ושאם יש כאן מישהו שספציפית מתעסק או באימון של מודל או במחקר של הנושא הזה של איך AI יכול ספציפית לשמש למטרות שהן to do good, אז אנחנו מאוד יודעים ורוצים להיות שם, ויש עוד הרבה דוגמאות אצלנו partner story page שנשתף איתכם אחרי. דוגמה אחרונה, Women in Data זה ארגון שמקדם נשים בדאטה באופן כללי, ודאטה as a good באופן ספציפי, וזה דוגמה מהקאטון שעשינו איתם לפני חודשיים אני חושבת ב-UK בלונדון, ביחד עם הרבה מאוד חברות אחרות שבעצם הביאו מהנדסים ומחוקרים כדי להבין איך אפשר להשתמש בדאטה כדי לשפר את עולם הבטיחות של נשים גם ברשת וגם במרחב הפיזי באמצעות שימוש בדאטה. וזה סוג נוסף של פעילות שאנחנו עושים ואוהבים לעשות, שקשורה בהקאטונים, בעצם איך לוקחים דאטה ובצורה מאוד מרוכזת יודעים להוציא ממנו מסקנות למטרה מסוימת, וההסתמכות כאן הייתה בעיקר על רשתות חברתיות, בעצם כדי ללמוד את סוגי הדיווחים, מה מדווח ומה לא מדווח, ואיך אפשר לסייע יותר. אני אומרת מילה לגבי איך אנחנו עובדים עם אקדמיות בארץ ובעולם, כדי שתכירו איך אתם יודעים ויכולים לעבוד איתנו. אז קודם כל הרמה הבסיסית ביותר זה להפוך את הדבר הזה לחלק מהטולקיט שלכם, ואני מקווה שהיום אחרי היום תבינו כמה זה קל ונגיש, כמובן תלוי בסוג הפתרון שאתם מחפשים להשתמש בו, אבל באמת המטרה של כולנו זה שיעשה מחקר שהוא כמה שיותר מדויק וכמה שיותר מבוסס דאטה שהוא מעודכן. אחרי הרבה מאוד שיחות עם הרבה מאוד חוקרים אנחנו יודעים להגיד שהרבה פעמים הגישה היא קשה או יקרה, או שבסופו של דבר החוקר מצמצם את עצמו לאיזשהו דאטה שכבר קיים, שהרבה פעמים לא יהיה הדאטה הרלוונטי ביותר, והרבה פעמים לא העדכני ביותר, ולכן זה סוג שותפות שאנחנו יודעים לעשות אותה על בסיס קבוע, ולדייק ולאפיין איתכם את סוג הפתרון והדאטה סטים שאתם יכולים להשתמש בהם. מעבר לזה אנחנו עושים עוד פעילות יותר ברמת ה-knowledge, אנחנו נכנסים לבתי הספר של אנשי דאטה איש, בסדר? זה יכול להיות דאטה אנג'יניר לסוגם, זה יכול להיות מדעי המחשב, וזה יכול להיות מסלולים שהם נושקים דאטה, גם אם זה לא הפיור שלהם, ובעצם באים ומלמדים את הכלי, קצת כמו מה שאנחנו עושים כאן היום, כדי בעצם לפתוח את האנשים שאחר כך יוצאים לשוק, ולהגיד חברים הדבר הזה הוא לשירותכם, הנה איך אתם צריכים לחשוב עליו, הנה המקומות שבהם צריך לדייק כדי לוודא שאתיקל דאטה קולקשן הוא באמת אתי, ושאתם לא מסכנים את עצמכם בשום מעבר על איזשהו חוק או רגולציה או משהו שישים את המחקר שלכם במקום שהוא עלול להיות בעייתי, ואנחנו יודעים לעשות את זה בכל דבר מ-one time session לממש רבע סילבוס כזה בשיתוף פעולה עם מרצים מסוימים, אז גם זה, אם זה משהו שפוגש אתכם רלוונטי, חשוב לנו שתכירו. והדבר האחרון שרציתי לשתף באספקט של האינישיטיב הוא באמת פעילות הפוליסי, למי כאן שהוא איש שיותר מתעסק בנושא הרגולציה באופן כללי ורגולציה של טכנולוגיה. אני גם אפתח סוגריים ואגיד שאנחנו בשיתוף פעולה שאנחנו מאוד גאים בו עם מרכז שמגר באוניברסיטה, במסגרת תחרות שיצאנו איתה לפני כחודש, אולי חלקכם שמעו, של AI for Democracy, שבעצם בא לקדם כל מיני יוזמות שיאפשרו אתיקה של AI ורגולציה שבעצם תאפשר AI שהוא יותר חיובי ואתי, בין היתר באמצעות פעילות פוליסי. אבל אני רק רוצה להגיד שאם בעבר אנחנו זעקנו ethical web scraping ו-ethical data collection, זה משהו שעניין בעיקר אותנו ואולי קצת את השותפים שלנו, היום העולם כולו עסוק בזה, יחד עם ה-EU AI Act ורגולציות נוספות שנכנסות לעולם ה-AI, בעצם נוצרות הרבה שאלות לגבי מה זה אומר על הדאטה, על השיטתיות של האיסוף בדאטה, מי יכול להשתמש במה, איך שומרים, מה זה אומר על זכויות קופירייט שבעצם משנות קצת האופי שלהם. אז אני מניחה שרובכם מכירים את חלק מהשיח שמתקיים בימים האלו, חלקו בבתי משפט וחלקו בבתי המחוקקים, אבל זה שם אותנו במקום שבו אנחנו משתפים פעולה פרואקטיבית עם לא מעט רגולטורים ברמה הגלובלית,
כולל איזשהו אלייאנס שאנחנו חלק ממנו עם החברות המובילות בתחום, כדי בעצם להצליח לדייק מצד אחד, לשמר את המעמד של Public Web Data, לוודא שהוא לא הולך לשום מקום, ואני אפתח סוגריים ואגיד שיש פה איזשהו סכנה. אנחנו רוצים ומקווים לחשוב שדאטה יישאר זמין לכולנו בתור ציבור ולכם בתור חוקרים, אבל יש איזשהו מדרון חלקלק שבו חלק מהמידע כבר לא זמין. אני ציימתי קודם את X, מי שניסה או השתמש בעבר ב-X בתור דאטה סט, אז טוויטר לפני כ8 חודשים בערך, החליטה בעצם שהיא סוגרת את הדלת ולא נותנת יותר גישה, והופכת להיות באמת מידע סגור, שזה זכותה כגוף עסקי, יש לזה יתרונות וחסרונות מבחינתם, אבל לנו בתור יוזרים, בטח ובטח בצד המחקרי, אבל לחלוטין גם בצד העסקי, זה עומד בניגוד לאינטרס שלנו, ואנחנו אומרים, אנחנו רוצים רגולציה שתאפשר לנו לשמור על Public Web Data Available, ושתגדיר מה זה Ethical Data Collection, כדי בעצם לאפשר לשוק הזה להתנהל בצורה שהיא בריאה, מדויקת וחיובית. אז עכשיו, לפני שאני אעבור לליאור ולחלק הטכני, אני אשמח גם שאלות, וגם כמובן יש פה להתחבר גם אליי וגם לליאור בלינקדין, אבל כל דבר שככה יעזור לכם לפני שאנחנו עוברים ליישום. כן, מיכאל או מייקל. מיכאל, שלום. אהלן. תודה רבה דנה, זה היה סקירה מאוד יפה ועם מינימום ממבו ג'מבו תאגידי, אז אני מעריך גם את החלק הזה ואת הכנות. אני מוטרד מעניין הפרטיות, אני יודע שהיו תביעות נגדכם בארצות הברית של X ושל מטא שנסגרו לטובתכם, לא יודע אם יש עוד תביעות תלויות ועומדות. דיני הפרטיות מאוד שונים במקומות שונים בעולם, אז הזכרת את ה-GDPR ואת ה-CCPA, אבל אני תוהה לגבי ישראל, והחוק פה הוא די מיושן, ועדיין יש לו את ה-peculiarities שלו. אז אני תוהה אם אתן יכולות להבטיח שהחומר הגלם שאתן מעבירות לחוקרות ולחוקרים הוא כזה שהחוקרים לא ימצאו את עצמם במצב בוודאי לא משפטי, אבל גם לא אתי, שהן פוגעים בפרטיות של אנשים, שהמידע על אודותיהם נקצר על ידיכם ומועבר אליהם. מעולה. תודה על השאלה. אני שנייה ראה אם יש עוד שאלות לפני שאני אתייחס להכל. לא? אוקיי, מעולה. אז תודה על השאלה, מיכאל, ואני אענה על זה בשני חלקים. קודם כל, לגבי התביעות, תודה שציינת את זה, תמיד מישהו מציין, אז אני ככה משאירה את זה לסוף. אז ברייט אכן נתבעה כמעט לפני שנה, באותה שנה, גם על ידי פייסבוק, מטא, וגם על ידי אקס, טוויטר, שבעצם פנתה בתור התחלה בשני המקרים החברות האלה פנו עם מכתב לברייט, ואמרו בבקשה רק אל תיגשו למידע אצלנו, וההחלטה העסקית הנכונה דאז הייתה להגיד בסדר, מבחינת אחוז רווח האחוז היה יחסית נמוך מבחינת התלות באתרים האלה, וכמובן שאף חברה בטח לא דוד וגוליית, כלומר בגודל של בית, לא רוצה להיכנס למאבק משפטי עם החברות הכי גדולות וחזקות בעולם, אבל הייתה הבנה לפני כן והתחדדה עוד יותר אז שהמדרון הוא חלקלק, ושהיכולת לאבד גישה למה שאנחנו מגדירים Public Web Data שנועד להיות Public, הוא עלול לקרות מאוד בקלות, כי האינטרס המסחרי פשוט גובר אצל החברות האלה, וההחלטה הייתה ללכת מה שנקרא ראש בראש עד סוף הדרך במאבק משפטי, שכמו שאתם ודאי יכולים לתאר היה גם מורכב וגם יקר מאוד מבחינת החברה, כדי שבעצם עד שתהיה מערכת חוקים, בית המשפט תהיה לו הזדמנות להגיד את דברו. היו לפני זה כמה תקדימים חלקיים שלא התייחסו לנושא הזה כפי שהוא, אבל נגעו בזכות לגישה למידע, ולברייט הייתה את הזכות בעצם ללכת עם הנושא הזה ככה בפרונט, וכמו שאמרת וצדקת, בשני המקרים האלה ברייט ניצחה את התביעות, תביעות טיפה שונות בדיוקים שלהם, וגם טיפה שונה בסטטוס הנוכחי שלהם, ואני לא רוצה להיכנס לסטטוס הלגלי ברמת שיח עורכי דין, אבל בגדול היא מתה אחרי שהדחייה לגמרי סורבה על ידי השופט, שאמר אמירות מאוד ברורות כמו you don't own the internet, ו-the game is a technical game, ומותר לכם לפתח יכולות חסימה, ובסופו של דבר אסור לכם למנוע פרואקטיבית את הגישה, כולל אגב הידיעה שיצאה החוצה שפייסבוק היו לקוחות של ברייט במשך 6 שנים, ואספו מידע מאתרים אחרים, רק לא רצו שיאספו את המידע מהם,
ולכן בעצם פייסבוק מטא אחר כך הייתה צריכה למשוך את התביעה, ואפילו הגישה מכתב מוצהר שהיא מונעת מעצמה את הזכות לתבוע שוב, כלומר הנושא הזה לגמרי מאחורינו. התביעה מול אקס בלג אחרי נידונה כמה חודשים אחרי, ולפני חודש ומשהו גם כאן הגיעה ההחלטה שאמרה לאקס, זכותם של ברייט, אין להם שום מחויבות בצד החוזי לא לעשות את מה שהם עושים, כי המידע הוא מידע ציבורי, הם לא השתמשו בו ולא אספו אותו בתור יוזרים שהיו לוגדין, ולא הסכימו לשום תנאים שמונים את זה מהם, להם עוד יש אפשרות לערער, ולכן אני אומרת הסטטוס הוא קצת שונה, אז אתה שואל לי האם עוד יבוא, אני לא יודעת, אין כרגע עוד תביעות שעומדות מולנו, בטח לא בסדר גודל או ברמה הזאת, ומבחינתנו זה נתן לנו עוד קונפידנט למה שכבר ידענו והכרנו, אבל עכשיו גם בית המשפט המוביל לטכנולוגיה בקליפורניה אמר את זה, ש-Public Web Data needs to be public, והמשחק הטכנולוגי של האיסוף, זה המשחק שכרגע העולם משחק אותו, וכולם צריכים להיות שחקנים בתוך המגרש, אף אחד לא יכול לסגור את הדלת וליהנות מצד אחד ולחסום מצד שני. לגבי פרייבסי, אנחנו לקחנו על עצמנו את הסטנדרט המחמיר ביותר של ה-GDPR, גם במקומות שבהם ה-GDPR לא חל. ולכן במקומות שבהם ה-GDPR מגדיר הגנה על פרייבסי ואומר, אתה צריך, אם אספת בטעות מידע פרטי, להודיע לבן אדם, אז גם אם אנחנו עכשיו בבעלי חיסוף הדאטה, אתה תמצא בתוך הדאטה-סט שלך משהו שהוא אימייל של מישהו בישראל, שעל פניו אולי לא היינו מחויבים, אנחנו פועלים על פי אותם פרוססים, שמצד אחד מעדכנים מתי שאפשר, ומצד השני מאפשרים לכל אדם בכל רגע נתון להיכנס לפלטפורמה, לשים את הפרטים שלו ולראות האם איפשהו מישהו בעולם אסף את הפרטים שלו באמצעות המערכת שלנו, במידה וכן גם לבקש להוציא את זה מתוך הדאטה סטים עצמם. יכולה לשים קישור לעמוד הזה שבו בודקים בבקשה? בשמחה, אני עוד רגע כשאני אסיים ונעבור לליאור אני אכניס את הקישורים בצ'אט. אז זה באמת כאילו הסטנדרט המחמיר שאנחנו לקחנו כדי לוודא שאנחנו נמצאים במקום שהוא הכי זהיר ואתי. הרגולציה של פרייבסי כל הזמן משתנה ואנחנו נדייק את עצמנו ונזוז איתה. הכוונה היא פה לאפשר מקסימום גישה במינימום פגיעה, שלא לומר אפס, וזה האזורים שבהם אנחנו פעילים. דנה, תודה רבה להתייחסות הרצינית, ויש שאלה של רועי בצ'אט, וגם לי יש איזו שאלה אחר כך. האם חייבים להיות בשיוך ארגוני כדי להשתמש בשירותי הפרו-בונו שלכם, או שאפשר גם כאדם פרטי? אנחנו בעיקרון עובדים עם ארגונים שהם ממוסדים. אני כן אגיד שמאז ה7 באוקטובר אנחנו הרחבנו קצת את הגבולות שלנו, כי היו יוזמות מדהימות של אנשים שקמו כאנשים פרטיים ולא רצינו לפספס אותם. אז בגדול כן, בקטן כל מקרה לגופו, ואם האימפקט הוא שם, אז מאוד נשמח לדבר ולראות איך נוכל לעזור. תודה. שאלה שאולי מקדימה את המאוחר, אבל אני רוצה לוודא שתהיה התייחסות, אז אני שואלת עכשיו. אז אני כלקוח אקדמי באה אלייך ומבקשת איזשהו, או את מלמדת אותי לעשות איסוף לפי הרגולציות, ואני מרגישה שאני בטוחה, ואני אוכל גם בהצעת מחקר ובמאמר לכתוב שעשיתי את זה על פי כך וכך, והכל בסדר. אבל אני רוצה שאת הדאטה שעשיתי לו סקרייפינג, לקחת לכלי AI ולהריץ שמה תובנות. ואז, ואיפה זה, איך זה מסתדר עם הרגולציות ועם מה שאתם נותנים? מעולה. אז בגדול, כשאת מדברת על איך את רוצה להשתמש, אנחנו כבר לא עוברים לשלב של האיסוף, אנחנו עוברים לשלב של השימוש. אני אגיד שהרבה מיוזמות וחברות ה-AI משתמשות באיסוף דאטה ציבורי ומשתמשות בברייט כדי לאמן את המודלים שלהם, ואני אגיד שכרגע בלא מעט מקומות בעולם מתנהל דיון חם בדיוק על הנושא הזה. בעיקרון, את צריכה לוודא שאת עדיין שומרת על זכויות privacy ושומרת על זכויות copyright בעיקר, ובהקשר הזה אנחנו היום יודעים לאסוף מידע שקיים ציבורית, ויש כל מיני שיחות על פתרונות, מי שמכם עוקב ככה בעדיקות, אז באמת OpenAI יצאו עם הצהרה ראשונה לגבי הכלי שהם יוציאו, שיעזרו להגדיר בצורה קצת יותר טובה איך אני בתור יוצר יכול להחליט באיזה אזורים אני רוצה שהיצירה שלי תשמש כן או לא, ומה נכלל בתוך fair use ומה לא. נכון לעכשיו אין שום דבר שמונע מכם לעשות את זה, ואני חושבת שכולנו צריכים להישאר עם העיניים ככה על ההתקדמות של הדבר הזה, כדי לראות בצד של השימוש עצמו אם ואלה מגבלות ואילו מגבלות יקבעו.
הדבר הזה ברמה הטכנית ומיידית הוא אפשרי והוא קורה כל הזמן. עוד שאלות או ש... אוקיי, אז ליאור, אני מעבירה את זה אלייך. תודה. אני אעשה גם share. רואים את המצגת שלי? כן. אוקיי. אז שלום לכולם, אני ליאור, שדנה הציגה. אני מנהלת המחלקת דאטה בברייט דאטה, במקביל לצוות פרודקט. בעצם מהרגע שברייט דאטה עשתה את המעבר הזה מחברת פרוקסי לחברת דאטה, אז באמת עלה הצורך גם להקים צוות ייעודי שיהיה אחראי ממש על הבשר, על הקונטנט שאנחנו מוכרים דרך המוצרים שלנו. דנה נתנה רקע ממש יפה כאילו לברייט ומה אנחנו עושים, אני אדבר יותר על הפתרונות עצמם, על הממש מוצרים ואיך אולי אתם יכולים להשתמש בזה. כמובן שנשים דגש על הפתרונות דאטה, וספציפית על המרקט פלייס דאטה סט שלנו, שהוא הכי רלוונטי בעיניי היום. גנבתי את השם של המצגת מאחד הפרודקטים אצלנו, כי נורא אהבתי את זה, ה-Feeding the Machine. כמובן שזה יותר מתקשר לעולמות AI, אבל בעיניי זה מאוד רלוונטי לכל מה שאנחנו עושים בהקשר של דאטה, כי זה לא רק AI, זה feeding everything, כאילו את כל המחקרים שאנשים עושים, הכל בסופו של דבר מתבסס על דאטה, והאיכות של הדאטה היא מה שתקבע את איכות המחקר ואיכות המודל AI או המשין לרנינג שיכתבו. בגלל זה אני נורא אוהבת להשתמש בטייטל הזה של המצגת. זהו, בואו נצלול לזה. אז דיברה על הרבה הקדמות של מה אנחנו עושים, באיזה דומיינים, כל מיני כאלו. בואו נדבר על קצת אתגרים שיש באיסוף דאטה מהאינטרנט, שחלקם אני מאמינה שאתם יכולים כבר לדמיין. מהקונטנט עצמו, על לוקיישן למשל, כי כשאני אלך לאתרים שונים מלוקיישנים שונים, אני אקבל מידע אחר. זה מאוד נפוץ נגיד במודעות או סושיאל מדיה או דברים כאלו שהם מאוד מאוד פרסונלייזד ללוקיישן ולבן אדם שפותח את העמוד אינטרנט בעצם. אתגר נוסף זה בעצם דיסקאברינג של כל האתר. מאוד מאוד קשה, כאילו הרבה אנשים צריכים coverage מלא של איזשהו אתר של כל הדאטה ממנו, למשל זה אתר e-commerce, אז את כל המוצרים, ואתגר מאוד גדול שיש באיסוף זה באמת להגיע לכל המוצרים, לדעת שאספתי 100% מהדאטה או coverage שהוא מספיק טוב בשביל המחקר שלי, וסכמות שהן unified, זה גם מתקשר קצת לעניין עם הלוקיישן, אם במקום אחד קוראים ל-product ID SKU ובמקום אחר קוראים לו משהו אחר, אז איך אני שומר על אחדות בכל הדאטה סטים שלי. בלוקינג, דנה דיברה על זה קצת, אתם יכולים לדמיין, יש הרבה דרכים לנסות לחסום בוטים, קפצ'ות וכל מיני דברים כאלו. כל מיני הסוואות שגם במקום לחסום אז אולי מנסים להעביר false data, אם רואים שזה באמת סקרייפינג בסקייל גבוה. quality, סופר חשוב, אני מדבר על מה אנחנו עושים בהקשר הזה, איך אנחנו שומרים על דאטה שהוא יהיה כמה שיותר אמין וכמה שיותר שלם, ואת האתגרים שם ומה אנחנו עושים שיתמודד עם זה. וכמובן כל מיני עוד אתגרים טכנולוגיים ודברים כאלה. אם יש שאלות, אז או תעצרו אותי, או דנה אם תוכל להיות על הצ'אט ולהגיד לי משהו קופץ, אז אני לא רואה את זה. אז שוב, הדומיינים של ברייט דאטה מחולקים לשלוש הייתי אומרת, אז יש את כל המוצרי פרוקסי, ככה ברייט דאטה התחילה בעצם, כחברת פרוקסי, יש לה כל מיני מוצרים מדאטה סנטרים, שזה יותר מיועד לדברים שהם בסקיילים מאוד מאוד גבוהים, עד לרמת הרזידנשל, שזה מאוד עוזר עם כל מיני אתגרים שציינתי למעלה, הג'יאולוקיישן והפרסונליזיישן. זה בעצם הבסיס לכל המוצרים של ברייט דאטה, בגלל זה גם בנוי בצורה כזאת, זה הבסיס, מעליהם יושבים המוצרי דאטה שעוד מעט נרחיב עליהם, 3 מוצרים עיקריים ועוד אחד חדש, שזה בעצם API, ומעליהם יש עוד חברה קטנה שברייט דאטה רכשה והיום נקראת ברייט אינסייטס, שבעצם אם יש את השירותי פרוקסי שדרכם אנחנו אוספים את הדאטה ואז יש לנו את הדאטה שהוא רו יותר ואנחנו מוכרים את המוצרי דאטה, אז בעצם ברייט אינסייט
נמצאת מעל הכל, וממש מוכרת אינסייטס, כאילו מתוך הדאטה. ו-use case נגיד מאוד נפוץ שלהם, זה באמת בתחום האי-קומרס, יש להם המון פרייס מאצ'ינג ופרייס טרנדס וכאלו, וזה הקהל יעד שלהם באמת. אז בואו נדבר על מוצרי דאטה שיש לנו. גם הם בנויים בצורת פירמידה, הם נורא אוהבים פירמידות בברייט דאטה, אני חייבת להגיד. אז גם היא סוג של בנויה בצורת פירמידה, כשהבסיס להכל זה באמת ה-IDE. זה מערכת שנותנת פלטפורמה לאנשים לפתח סקרייפרים בעצמם. היא הופכת את כל עולמות הסקרייפר הקשה למשהו מאוד מאוד קל. כמובן שהקהל יעד במקרה הזה אנשים יותר מתכנתים, שרוצים את השליטה המלאה בסקרייפרים שלהם, במה הוא אוסף ומה הוא מחזיר, ואנחנו רק מאפשרים להם את הפלטפורמה הנוחה לעשות את זה, לוקחים להם את כל הכאב ראש של עניין הפרוקסי והקפצ'ות והחסימות, ופשוט נותנים להם רק להתרכז בקוד שלהם. אז זה הבסיס גם למוצרי דאטה האחרים שלנו, גם אנחנו משתמשים במוצר הזה לכתוב את הסקרייפרים של מעליהם, ומה זה מעליהם? אז באמת המוצר הבא הוא Custom Dataset, כל מה שאין לנו במרקט פלייס, שעוד מעט אני אראה לכם, הוא בעצם custom, כי הוא מאוד מאוד נישתי, כאילו במרקט פלייס אנחנו מנסים לשמור על דאטה סטים שהם כאילו כמה שיותר רוחביים, שעונים לכמה שיותר use cases וכמה שיותר לקוחות, אבל אם מישהו באמת צריך ספציפית ל-use case שלו דאטה סט מאוד ספציפי, אז הוא יכול לבנות custom דאטה סט, גם פה הוא לא יצטרך לבנות את הסקרייפר, אנחנו עושים את זה, הוא לא צריך לעשות את הוולידציות, אנחנו עושים את זה, הוא רק צריך לאפיין את הדאטה סט בעצמו. אז זה באמת המוצר הבא, וכמובן המוצר שהכי רלוונטי, שזה המוצר שאני רוצה הכי להתרכז בו עכשיו, זה המרקט פלייס של הדאטה סט. מה זה תכלס המרקט פלייס? כמו שזה נשמע, זה פשוט שוק עצום של דאטה סטים שהם מוכנים מראש, הם כל הזמן מתעדכנים, אנחנו דואגים לאיסוף, אנחנו דואגים לבנות אותם, אנחנו עושים את הוולידציות, לקוחות פשוט באים, בוחרים את מה שרלוונטי ל-use case שלהם, ממש לוקחים איזשהו סאבסט מתוכם שרלוונטי אליהם, ויכולים לאסוף מכמה מקורות, מכמה שרוצים, והכל זמין, מיידית, וכמובן הרבה יותר זול והרבה יותר נגיש ללקוחות. יש לנו כמעט 130 דאטה סטים שאנחנו בנינו, ואנחנו כל הזמן מוסיפים עוד, כמה עשרות כל חודש. יש לנו third party data set, כי בסופו של דבר זה marketplace, אז אנחנו רוצים גם להביא ממקורות אחרים, דברים שאנחנו לא עושים, שאנחנו פחות שמנו את הפוקוס עליהם, ובאמת נותנים גם גישה ל-third party data set, וכמובן הוויז'ן של המוצר הזה, שזה רק ילך ויתרחב, עוד סורס, לא רק אנחנו רוצים להיות הבסיס להכל, אבל שנוכל גם כאלו שייצרו custom data set בעצמם, יוכלו, אם הם ייצרו משהו שהם מאוד גאים בו, והם רוצים גם לשתף אותו הלאה, הם יוכלו גם להעלות אותו למרקט פלייס בעתיד. יש לנו כמויות עצומות של מידע, דנה קצת שיתפה את זה, אז אם אני אדבר ברקורדים ולא בטרבייטים, אז יש לנו יותר מ5 מיליארד רקורדים רק במרקט פלייס, רק שלנו, כשכמובן שהכי גדול ביניהם, יש לו יותר מ600 מיליון רקורדים, הכל אנחנו משתמשים בסנופלק להכל, הופך את זה מאוד מאוד נוח, מאוד מהיר, אין פה שום בעיה של סקיילביליות וזה מאוד מאוד נוח בהקשר הזה. אני יודעת שאני אעשה גם, יפתח את המרקט פלייס לדמו, זה רק כזה איזשהו overview חמוד כזה על הדאטה סטים היותר פופולריים שלנו ובאיזה דומיינים. אני מניחה שאת הרוב אתם מכירים, אז באמת על קמפני, לינקדאין מאוד נפוץ, באי-קומרס יש לנו את אמזון, וולמארט כאלו, וסושיאל מדיה זה משהו שיותר רלוונטי דווקא בהקשרי ה-API, כי אנשים צריכים השטגים מאוד ספציפיים והמון המון real time data, משהו שאי אפשר לייצר דאטה סט של כל הפוסטים בעולם, כי זה עניינים של מיליונים בשנייה, אז אנחנו הופכים אותו למשהו קצת יותר on demand בעזרת המוצר API החדש. אני רוצה להראות לכם איך זה נראה בפועל. רואים עדיין את הנוסח שלי, נכון? כן. רואים לא את המצגת, נכון? כן, כן, כן. כן, בסדר. אז זה המרקט פלייס, באמת, אפשר, יש לנו את כל הקטגוריות, הרבה מה שדיברנו, למשל סושיאל מדיה, אי-קומרס וכאלו,
יש כמה פופולריים ויש כמובן חיפוש שאפשר לעשות, אז נגיד אני רוצה reviews data set כאילו ספציפית, אז אני יכולה לחפש ולראות מה רלוונטי לי, נגיד אני רוצה Yelp, אני חושב שהרבה מכירים את האתר, ובאמת יש לי זה, אני יכולה לראות שיש כמעט 100 מיליון reviews overall בדאטה סט הזה, יש לי פה המון דברים שאני יכולה להשתמש בהם, יש לי דיקשנרי שמסביר לי ממש על כל עמודה בדאטה סט, use cases לדוגמה, כולל בעצם איך אפשר לפלטר את הדאטה סט, שעוד שאני אראה איך, ועוד כל מיני מידע, initiate scraping זה מה שאמרתי לכם שהמוצר החדש, דרכו אפשר גם לעשות קריאות API, אז בדאטה סט עצמו, אז אני באמת יכולה לבוא ואני יכולה, אני לא רוצה את כל 100 מיליון רקורדים, אני יכולה לבוא וממש לפלטר מה שמעניין אותי, אז נגיד אני רוצה ספציפית reviews שהם מאוד מאוד גבוהים, נגיד יותר מ4, ושאני רוצה על איזשהו ביזנס מאוד ספציפי, אני לא רוצה את כל העסקים בארצות הברית, או נגיד ניקח משהו שכולם מכירים, אז אפשר ממש לקחת מקדונלדס, עכשיו אם אני לא בטוחה איך זה נקרא בדיוק, אז אפשר להשתמש או ב-includes, ואז אני יכולה לכתוב כאילו מקדונלד, לא יודעת, משהו כזה, או הדבר הכי קל, בגלל שמה שאנחנו עושים בסופו של דבר נמצא באינטרנט, אני יכולה ללכת לאינטרנט עצמו, ליילפ, ולהגיד, ולהעתיק את השם מפה, ואז אני בהכרח אמצא את זה, כי אנחנו לא ממציאים דאטה, איך שהוא מופיע ככה אנחנו מציעים אותו, איך שהוא מופיע באינטרנט. זה תמיד... אפשר לשאול שאלה? בוודאי. זה בעצם דאטה שהוא מעובד, נכון? כאילו, אתה רואה דאטה, ואז בעצם יש לו עיבוד מסוים, נכון? מהאתרים של ילפד. מעובד כאילו, עד כדי הייתי אומרת, כאילו, הוא מעובד בהקשר של להביא את דבר ראשון לייצר דאטה סט מזה, מהמון המון דאמפים של HTML, שאנחנו ממש ממש מייצרים דאטה סט, כי עם הזמן באבולוציה של ברייט דאטה, אנשים הבינו לקוחות לא רוצים באמת להתעסק עם סקייפים, לא רוצים להתעסק עם פרסינג ו-HTML וזה, אלא פשוט רוצים את הדאטה עצמו, כשהם יודעים שהוא נקי בהקשר הזה שאנחנו מוציאים dead pages, ואנחנו עושים duplication removal, ועושים המון ולידציות, זה דברים שאני אדבר עליהם גם עוד שנייה. זה דומה לקגל קצת, לא? גם בקגל יש... ממש ככה, זה ממש ממש דומה לקגל, זה הרעיון, זה גם סוג של שאיפה שלנו, אני אראה גם עוד משהו מגניב, שיש לנו גם free data sets, כדי שאנשים באמת יוכלו לבוא ולהוריד ולשחק ולעשות, אני עשיתי כאילו, אגב, אני עשיתי תואר ראשון באוניברסיטת תל אביב, אז זה קצת מצחיק, בהנדסה, ותואר שני שלי היה בסטטיסטיקה באמת, למדתי בחול, ואני אישית עשיתי פרויקט ללימודים דרך קאגל, אז הרעיון הוא כאילו מאוד דומה, שאנשים גם יוכלו להוריד בעצמם מהפרי דאטה סט שלנו, ולשחק איתם ולעשות איתם דברים מגניבים. תודה. אז באמת אני יכולה לבוא, לפלטר בקלות, ספציפית יש לי פה ריוויוז, אני יכולה לראות את הרייטינג, את הקונטנט של הריוויו, הרבה טקסט, יש להם ברנצ'ים למקדונלדס, ומתי כתבו את זה, וכל מיני פרטים. אני יכולה גם להחליט אם אני לא רוצה את כל השדות, לא מעניין אותי הדייט, לא מעניין אותי האות'ר, אני רק רוצה את הקונטנט. זה לא משנה כאילו, מבחינת תמחור וזה, זה יותר בשביל אחסון, אם מישהו רוצה לחסוך באחסון בצד שלו. והדבר הכי חשוב שבעיניי, בתור סטטיסטיקאית, זה שאנחנו מאפשרים להוריד סמפל חינם לכל דאטה סט. ולמה זה מאוד חשוב? בשביל איזשהו תיאום ציפיות כזה בין לקוח שקונה במרקט פלייס לבינינו. סמפל הוא רנדום סמפל, הוא מאוד מייצג את הדאטה סט, את הפילטרים שאתה עושה, וזה גם מה שאתה מצפה לקבל בסופו של דבר. כמובן שזה רק איזה 100 או 1,000 רקורד, אבל הוא מאוד מאוד מייצג את איך הדאטה מתפלג, למשל, נגיד, לא לכולם יש images ב-reviews, אז אפשר לדעת כאילו לאיזה אחוז מתוכם באמת יש ולמה לצפות. אז הסמפל הוא בחינם, וכמובן אני תמיד, כאילו, סמפל הוא בחינם לכל הדאטה סטים, אתם יכולים להיכנס לכולם ולהוריד זה, ומה שרציתי להראות פה, הדבר האחרון, זה באמת את הפרי דאטה סט, שהם חינמים במלואם, כאילו ממש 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 כל הדאטה סט בחינם. למשל, זה אחד הדאטה-סטים שאני עשיתי עליהם פרויקט בתואר השני, זה עם דאטה-סט של IMDb, ספציפית מקאגל, כי ברייט דאטה מרקט פלייס לא היה קיים אז שאני למדתי, אבל זה אותו רעיון. אז ממש אפשר לקבל את כל ה-250,000 רקורדים מפה בחינם, ולעשות איתם דברים ממש מגניבים. ואנחנו רק נרחיב את הפרי דאטה-סטים עוד, ונוסיף עוד דברים שאי אפשר להשתמש בהם.
יש כמה שאלות בצ'אט, ושאלה נוספת שלי, האם... טוב, בסדר. אני רק אתייחס ברשותך ורד, שאלה לגבי X, אז כמו שאמרתי, X כרגע מוגדרים non-public, וברגע שהם לא public זה משהו שאנחנו לא יודעים לעזור בו, יש דיונים, האם זה ישתנה, האם הם ייפתחו שוב, אבל נכון עכשיו זה הסטטוס, והיכולת לאסוף מאתרי חדשות, שזה שאלה נוספת, as long as it's public, אז ממש כמו שליאור אמרה לפני רגע, שווה אם אני חושב שאזור מסוים הוא מה שמעניין אותי לעשות, פשוט לעשות בדיקה היא מאוד קלה בעצמכם שאתם באינקוגניטו, מה שהצלחתם לראות as a user תוכלו לאסוף בסקייל בצורה יעילה דרך הפלטפורמה שלנו, מה שאתם לא רואים או רואים לרגע ומיד הוא מקפיץ איזשהו פופ-אפ ואומר please registered, זה המקומות שזה מאחורי לוגין וזה מוגדר non-public. תודה, והייתה שאלה לגבי המצגת, ושענית כבר בהתחלה, אבל האם אחר כך... כן, אנחנו בשמחה נשתף, כן. תודה. שאלה לגבי הדאטה סטים, ליאור. האם הם מעודכנים עד נכון לרגע זה, או שאנחנו צריכים לבקש במיוחד שהם... אז זה תלוי דאטה סט. אנחנו, כאילו, במרקט פלייס ספציפית, אנחנו קובעים את הפריקוונסי של הרפרוש, הרבה לפי דימנד ולפי כמה אנחנו רואים שהדאטה באמת משתנה. אז למשל, ביזנס דאטה סט, למשל כמו לינקדאין, שיש בו, שיש בו מידע על נגיד ה-company side ודברים כאלו, זה דברים שלא משתנים כל יום, אז אנחנו לא מרגישים צורך באמת לרפרש את זה כל יום, אלא ברמה חודשית למשל. דאטה סט כמו reviews, למשל, ה-review עצמו לא כל כך מתעדכן, אלא רק מתווסף, אז שם אנחנו בכלל לא מעדכנים את הרשומה, אלא פשוט כל הזמן מוסיפים עוד ועוד. אז אנחנו מגדירים את זה, רק במרקט פלייס, אבל בעזרת היכולת API החדשה שיש לנו, שאגב נמצאת פה כאיזשהו מוצר חדש כבטא, או דרך הדאטה סט עצמו, עם ה-initiate scraping, אפשר ממש בריל טיים להריץ, כאילו, מקריאות API את הקולקטורים שלנו, ולקבל דאטה בריל טיים. ולמרות ששוב, במרקט פלייס עצמו, יש לנו איזשהו כאילו סטנדרט שאנחנו ממליצים עליו של רפרוש, שאנחנו עומדים בו, ואם מישהו עדיין רוצה בתדירות יותר גבוהה, כי לא יודעת למה, אז הוא יכול לעשות את זה בעצמו דרך API. אוקיי, מבקשים פה לינק לדוחות הדאטה, או שצריך להירשם לאתר? אז בעיקרון, ברגע שיש לכם אקאונט, שדנה נראה לי עוד דיברה, או תגיד על זה כמה מילים, אז ברגע שיש לכם אקאונט, אז המרקט פלייס כבר זמין לכולם, כשאמרתי, יש לנו או פרי דאטה סטים, לא בחינם, או סמפלים מכולם, וללכת ולשחק איתם, ואם זה משהו כבר של ברייט אינישטיב, אז דרך דנה והצוות המגניב שלה, ואפשר גם להביא יותר רשומות. אנחנו בסיום נעביר פה קישור, הנה הצוות הודעה המגניב. בצ'אט. אהלן, אנחנו בסיום הסשן אנחנו נעביר פה בצ'אט לינק עם הגוגל פורמס, אנחנו נקבל מכם את הפרטים כדי למנוע מה שנקרא מיילים אוטומטיים מאנשי סיילס וכן הלאה, כדי שנוכל לשייך אליכם ונוכל בעצם, תוכלו לתרגל, כמו שדנה ציינה מקודם. אז זה בסוף הסשן. אני אמשיך פה. אז משהו מאוד חשוב לי לדבר זה עניין הוולידציה, שזה אחד האתגרים הכי גדולים עם ווב דאטה. אתם יכולים לדמיין כמה האינטרנט כל הזמן משתנה והוא כל הזמן, הוא נורא דינמי, ואנחנו כל הזמן צריכים לעקוב על זה, שאם, כמו שאמרתי, אם נגיד דאטה סט כמו לינקדאין קמפני שאנחנו מעדכנים באופן חודשי, אנחנו כל הזמן צריכים לראות שהדאטה שלנו באיכות גבוהה, שהוא completed enough, שאנחנו לא מאבדים עכשיו איזשהו רקורדים כי משהו השתנה באתר, כשכמובן יש הרבה מקרים שהאתר מחליט בעצמו להוריד מהמידע הפומבי, ואז אין הרבה מה לעשות במקרה הזה. כל מיני שיטות שאנחנו משתמשים בהן, אז אנחנו, duplication removal, זה עבודה מאוד מאוד חזקה שעשינו בשנה האחרונה, כדי לאפיין מה זה רשומה שהיא יוניק, ברמת ה-LinkedIn Company, מה נחשב יוניק Company, ברמת ה-review, מה נחשב יוניק review, ולדאוג שאין לנו דופליקציות בדאטה סט. Outliers, אז כל מיני dead pages, כל מיני
IDs לא טובים כי הם מייצרים עמודים לא טובים, אם למשל דיברנו על ה-API, אם מישהו שולח קריאות API עם דומיינים לא נכונים לסורס הלא נכון, אז אנחנו לא מכניסים את זה לדאטאסט שלנו. פילינג רייטס זה משהו, שיטה סטטיסטית שמאוד עוזרת לנו לשמור על האיכות של דאטה בצורה סקיילבילית, כאילו ראיתם יש לנו 100 מיליון רקורד, 600 מיליון רקורד, זה דברים שמאוד קשה, אי אפשר לבדוק שורה שורה ולראות אם היא תקינה, אז יש לנו באמת איזשהו, אנחנו כל הזמן דוגמים ורואים מה הסטנדרט של הפילינג רייט של העמודות שלנו שאנחנו רוצים לשמור עליהם, ואם משהו יורד מתחת לאיזשהו כזה margin of error, אז אנחנו, יש לנו המון פלאגים, אנחנו בודקים את זה ורואים אם משהו באמת השתנה באתר, או שזה משהו שאנחנו צריכים לתקן. היסטורי קומפריסון זה גם משהו מאוד מגניב, בגלל שאנחנו מרפרשים את הדירות גבוהה, יש לנו את היכולת בעצם לעשות השוואות month over month או week over week, ולראות אם מידע שהוא מלא והוא expected כאילו גם להיות מלא, שהוא באמת נשמר מלא. למשל בחברות גדולות בלינקדאין, לא הייתי מצפה שפתאום הם יורידו את ההדקורטר שלהם, כי הם כאילו כנראה עדיין קיימים. וכמובן רנדום סמפלינג זה משהו שהצוות שלי מתעסק איתו הרבה, בשביל לבדוק תקינות של דאטה סטים, כמובן בסקיילים כאלו של מיליונים של רשומות, זה שיטה ממש חשובה. יש פה גם בעצם פיצ'ר אינג'ינירינג, כמו להוסיף פיצ'רים חדשים, נגיד על ריוויוז, אם הם חיוביים, שליליים או ניטרליים. האמת שזו שאלה ממש טובה, זה השאיפה שלי ל-next step במרקט פלייס, זה ממש כמו שדות enrichment כאלו, משהו מאוד מגניב שעשינו, דני גם יכול לספר את זה באמת במלחמה, הרבה ארגונים עבדו איתנו על סושיאל מדיה, כאילו כמו מלחמות בסושיאל מדיה כאלו, וממש לקחנו המון פוסטים ותייגנו אותם, נתנו להם בעצם לייבלינג של פוזיטיב ונגטיב, ועשינו עם זה עבודה מגניבה. מבחינה מוצרית עדיין אין לנו את הפיצ'ר הזה, עשינו את זה יותר דברים אינטרנל, אבל זה באמת יהיה בדבר הבא וברודמפ של המרקט פלייס. כאילו זה לא רק דברים שטחיים כמו לייבלינג, אלא ממש אפילו לרמת האינטגרציה של GPT לתוך זה, ולעשות דברים ממש פרסורים מאוד ספציפיים ודברים כאלו. אז כן, זה השאיפה. דבר אחרון, רק בפן הטכני, למקרה ומישהו חשש, אז אספנו את הדאטה, ניקינו אותו, עשינו ולואציה את הכל, ועכשיו אנחנו רק צריכים לעשות דליברי, אז יש לנו כל הפתרונות הרלוונטיים, לפחות 90%, מעל 90% ממה שצריך, דליברי ל-S3 כמובן, גוגל קלאוד, לסנופלייק, לאז'ור, ובאיזה פורמט של פייל שרוצים, זה CSV, JSON, Node.js, ופרקט זה משהו חדש שהוספנו. אז בהקשר הזה כאילו בדרך כלל אין מה לדאוג, אנחנו מכסים את רוב הדאטה סורסס שיושבים בצד השני אצל הלקוח. וזהו, יש לי איזשהו דוגמה חמודה, ספציפית בהקשר של AI, אז הראיתי לכם את ה-Yelp Reviews, אז כמובן אם נלך נגיד לצ'אט GPT ואני אשאל אותו על, אז לקחתי מקדונלדס, פה לקחתי את הדוגמה של גלידריה בארצות הברית שנקראת בסקין רובינס, ואני אשאל אותו כאילו עכשיו בתור מנהל איך אני משפרת את הסניפים שלי וזה, אז הוא יגיד לי אין לי מושג באמת, כאילו אין לי באמת דאטה, לא אומנתי על דאטה של הסניפים של הגלידריה שלך, ובאמת זה דוגמה שאפשר לקחת ממש דאטה של מברייט דאטה מהמרקט פלייס, לפלטר לפי החברה ספציפית הביזנס ניים של הבאסקין רובינס, לקחת את כל הרייטינגס ובאמת להזין את ה-Chat GPT עם זה, ובסופו של דבר הוא יבוא וידע לעשות את הקסם עבורי. אני רק הזנתי לו את הדאטה. Feeding the machine זה בדיוק הכותרת של המצגת שלי. זהו. זה דרך ה-API של Chat GPT, כאילו? זה ספציפית דרך הפרומפט אפילו, סתם בשביל... אוקיי. אבל אפשר ממש בהכל בקסטייג' לקחת עם קריאות API שלנו, וכל מה שזורם ישר להזרים לי גם ל-Chat GPT ולעשות עם זה את העבודה. עשיתי פה משהו קצת יותר אופליין, אבל כן, אפשר חד משמעית. אני אעשה סטופ כשאני אראה. יש עוד שאלות?
נראה שלא. אוקיי. אז אם יש שאלות נסגרים בשמחה, ממש ממש תודה ליאור. לפני שאנחנו עוברים לשי, אני אגיד שדניאל שם פה עכשיו בצ'אט פורם. הסיבה זה שנשמח, מה שנקרא, לעזור לכם ולהיות מסוגלים להמשיך את הקשר בצורה שיותר רלוונטית לסקופ של מה שאתם צריכים. אז ברגע שתירשמו, אנחנו בעצם נוכל לצבוע את החשבון בתור account initiative ולשים בו איזה, לא יודע, $50 קרדיטים, כדי שתוכלו באמת להתנסות קצת מעבר לסמפלים. מי שימצא את זה רלוונטי, אחר כך זה ממש יהיה כל מקרה לגופו. כלומר, אם זה משהו שהוא core impact באופי שלו, אז נשמח להמשיך בתור שותפים מן המניין דרך האינישטיב, ומי שלא נדאג לעשות את החיבור לאיש צוות הרלוונטי בתוך ברייט. אני אגיד שהרבה פעמים אחרי שמתחילים להתנסות, צצות שאלות, כי אין כמו ככה להיכנס ולנסות ואז לדייק, אז אנחנו כמובן מאוד נשמח להיות זמינים גם לכל שאלה טכנית. ואנחנו לא מסכמים, אנחנו רוצים עכשיו לעבור לדוגמה חיה, מה שנקרא, ובחרנו, ביקשנו משי שתצטרף אלינו כדי לספר בעצם על ההתנסות שלה, אז נשמח ככה לתת לה להציג, ואחר כך נחזור לעוד שאלות ומה שצריך. אז אני אתחיל להציג. וואו, בדיוק נעצרתי, כאילו, בעודי מגרדת במשהו, אז אני אנסה רגע לעשות משהו במצלמה. סבבה, אז אני אעשה share screen. קודם כל, כיף לבוא. אני אספר רגע על איזה פרויקט שעשיתי, האמת שדווקא לא במסגרת אוניברסיטת תל אביב. כולם רואים את המסך, את המצגת. כן, את יכולה רק לשתף שזה יהיה יותר... זהו, זה משותף או לא? כן. מגניב. אז האמת שאני בוגרת אוניברסיטת תל אביב, לא יודעת מאיזה פקולטות יש פה, אבל הייתי בהרבה מהן, למדתי גם מתמטיקה וגם פסיכולוגיה וגם פילוסופיה, ודווקא את המחקר הזה עשיתי ביחד עם עוד חברה טובה, אני יודעת מה לספר, לא במסגרת האוניברסיטה, דווקא במסגרת יותר פרטית של איזה ארגון שהקמנו, כשבעצם אני אדבר על ממש ה-use case של איך אנחנו השתמשנו ספציפית במידע מלינקדין, אבל לא רק, בעזרה של Bright Data Initiative, שנתנו לנו ממש המון, כדי לנתח למה אנחנו, בעצם פערים מגדריים בעולם הייטק מזווית קצת אחרת. אז אני אספר קצת עלינו. שירה היא ראש קבוצת פיתוח בצבא, ואני מנהלת Data Science ו-Data Engineering בסטארט-אפ שנקרא Grid Security, אז בעצם שתינו מאוד מאוד מהעולם הטכנולוגיה והדאטה, והמחקר הזה בעצם הרצנו אותו דרך שנת, נגיד בין 2021 ל-2023, כשהמלחמה גרמה לשתינו להיות עסוקות בדברים קצת אחרים, אז בעצם המידע פה לא כל כך מעודכן, אבל אני חושבת שהוא כן use case מאוד מעניין של איך אפשר לשאול שאלות שהן לא טריוויאליות באמצעות ביג דאטה וספציפית מידע על לינקדין. אז אני אנסה לרוץ, אני אספר בעצם גם קצת על הפלואו המחקרי שעשינו, על איך השתמשנו במידע של בריי דאטה, ואם נגיד ויהיה לנו זמן, אז אפילו קצת גם על תוצאות. תרגישו חופשי לעצור אותי, דנה בגשת, אם אני חורגת בזמנים, אז תעשו לי כזה אווירה של לחץ. מגניב. הסיפור שלנו מתחיל, כאמור אני מנהלת דאטה סיינס בסטארט-אפ, אז יחסית קטן, וניסיתי לגייס דאטה סיינטיסט. הגעתי בתור דאטה סיינטיסטית לחברה, ונהייתי ראש צוות, וניסיתי לגייס דאטה סיינטיסט במקומי, ואני ממש זוכרת את המספר, הגיעו אליי 30 קורות חיים של דאטה סיינטיסטים מנוסים, ורק אחד היה של אישה. וזה מאוד תסכל אותי. אני חיה בעולם טכנולוגי כבר הרבה שנים, חשבתי שזה כבר לא, מצב לא כזה נורא, ושיתפתי בתסכול שלי את שירה, שעשתה אז MBA בהרווארד, וניסינו להבין קצת למה זה עדיין ככה, מה הסיפור, היינו בטוחות שהעולם כבר השתנה, ואמרנו, טוב, האמת, יש לנו קצת זמן פנוי, אולי נתחיל לחקור את זה, ולראות אם אנחנו יכולות לעשות משהו, מזווית קצת אחרת, שהיא יותר מבפנים. המון פעמים המחקרים שמדברים קצת על ג'נדר איקוולטי, הם מאוד חיצוניים, הם של, אני יודעת, הרשות לחדשנות וגופים ממשלתיים, וכמעט לא מתוך הפרט, וניסינו להבין האם בעצם הזווית יכולה לשנות את התשובות שאנחנו מקבלות. אז בעצם התחלנו לחקור, ונתקלנו בדוח מאוד מאוד יפה, שאני לא יודעת אם מישהי פה
סוציולוגית קראה אותו, בעצם מסמך של רשות החדשנות משנת 2021, עם גרף מאוד יפה, שבעצם אומר לנו, יש יותר ויותר נשים בהייטק, אבל האחוז נשאר זהה. זאת אומרת, גם אחוז הגברים עולה בהתאמה, וספציפית מה שהוא אומר, נתון מאוד מאוד עצום, שבעצם האחוז של הנשים בהייטק לא השתנה כבר 30 שנה. וכאמור, לי זה היה מאוד מוזר, באמת בזמני לא היו כל כך מגמות מחשבים בצורה פופולרית, אבל היום יש יותר ויותר. אני למדתי מתמטיקה, היינו 20% בנות באוניברסיטת תל אביב, שזה כנראה הטופ של ה10 שנים האחרונות, ולא הצלחנו להבין למה האחוזים האלה לא משתנים. ויותר מזה שהם לא משתנים, ניסינו להבין קצת איך זה עובד. בעצם ראינו שיש משמעות גם לאיזה תואר יש או מה ההשכלה, וספציפית גם הדבר הזה, גם אחוז הנשים בעצם שלומדות מקצועות טכנולוגיים, כשמקצועות הייטק זה מתמטיקה, מדעי המחשב, סטטיסטיקה, פיזיקה, עולה אבל עדיין מעט מאוד. מצד שני יש פה הבדל של 6%, היינו צריכות לראות אותו מתרגם גם אחר כך בתעשייה, זאת אומרת גם אם הוא עולה, הוא עדיין לא עולה מאוד מאוד מרשים, ואני לא יודעת אם יש פה נשים שנמצאות במקומות מדעיים טכנולוגיים באוניברסיטה, אבל לכן מצבנו לא עובדים. כשאני חושבת שהגרף הכי מעניין, והוא זה שפתח לנו בעצם את כל הדרך, היה להסתכל על הפאנל, בעצם איך זה נראה, זה קצת מספרים קטנים, אז הדגשתי פה את המעניינים, איך בעצם נראה מסלול הקריירה בראי הבדלים מגדריים, שבעצם אנחנו מסתכלים ומתחילים בכמעט 50% שלומדים ולומדות ל5 יחידות, וזה הולך ויורד בהדרגה, יש פחות תלמידות ב5 יחידות מדעי המחשב, הרבה פחות בתפקידים טכנולוגיים בצבא, ובעצם שני הנתונים הכי מעניינים, זה ש28% מהקורטק, זאת אומרת מדעניות, מתכנתות, אנליסטיות, הקורטק, 28% הם תפקידים טכנולוגיים, ויש ירידה של 6% לאקזקיוטיב. זאת אומרת, בין להתחיל בתעשייה ולהיות מתכנתת, להיות מנהלת בתעשייה, יש הבדל מאוד של 6%, זה לא נשמע כזה נורא. דרך אגב, זה נתונים שנאספו אך ורק מחברות גדולות, חברות פומביות, זאת אומרת, המצב בסטארט-אפים הרבה יותר גרוע, בתור מישהו שעובד בסטארט-אפ, אבל אז שהתעמקנו רגע, איפה בדיוק נמצאות האקזקיוטיב, אז הנתונים מאוד עצובים, זאת אומרת, מבין ה-22% של אנשים שנמצאות בתפקידים של אקזקיוטיב, הם בעצם כמעט כולן נמצאות במשאבי אנוש, legal, finance, marketing, ואם תסתכלו פה תראו שבאף אחת מ-53 החברות הציבוריות לא הייתה אישה בתפקיד בכיר טכנולוגי. כשאני אשים רגע מוצר, נגיד על התפר של הטכנולוגיה, זה לא קור טכנולוגיה. שאלות בינתיים? רגע הלאה. סבבה. יופי, רק דברים עצובים. והשאלה ששאלנו היה בעצם, לאן הן הולכות? 28% מהנשים, בעצם 28% מהתפקידים הטכנולוגיים זה נשים, איך יכול להיות שהן לא מגיעות להיות אקזקיוטיבס? לאן הן הולכות? והתחלנו יותר קלאסי, עשינו כל מיני רעיונות להרבה אנשים, ושמענו המון תשובות שהן עוברות לתפקידים פחות טכנולוגיים, שהן עוזבות את ההייטק, כי זו תעשייה מאוד, עם אווירה לא נעימה, אולי שהן לא קוראות לעצמן, אקזקיוטיב, סניוריות, אולי לא מתקדמות לאזורים האלה. וקצת נתקענו בשלב הזה, עשינו באמת המון רעיונות להמון אנשים, גם עובדים, גם מגייסות ומגייסים, ובאיזשהו שלב אמרנו, רגע, כאילו אנחנו יכולות להתקדם עם רעיונות עד שלב מסוים, אבל אנחנו מדעניות, אז בעצם איך אנחנו יכולות לשאול את השאלה הזאת בצורה קצת יותר מבוססת, ואיזה דאטה יכול להיות לנו רלוונטי ומעניין, כדי לענות על השאלות האלה. ואז חשבנו איזה מקור מידע מכיל בעצם את כל המידע על כל המסלולי קריירה של אנשים, על הבחירות שהם עושים, כדי לדעת לאן הם הולכים, לאן הם הולכות.
זו הייתה השאלה שנחתה אותנו, לאן הטכנולוגיות נעלמות. וחשבנו כמובן על לינקדאין, שזה לא פייר, כי ידעתם את זה כבר מתחילת ההרצאה שלי. שלינקדאין הוא דאטה סט מאוד מעניין, למי מכם שירצו לעבוד איתו, אני חושבת שיש לו ערך סוציולוגי מדהים, כי הוא מצד אחד משקף את המציאות, כאילו אי אפשר לשקר בו מאוד, אם את כותבת שאת עובדת בחברה מסוימת, רוב הסיכויים שתעבדי בחברה הזאת, אבל הוא גם איזושהי מראה למי אנחנו רוצים להיות, ולאיזה סיפור אנחנו מספרים על עצמנו, כשבעולם העבודה הדבר הזה מאוד משמעותי, כי מי שאני מספרת שאני, זה ככה גם הסביבה תתייחס אליי. לכן לנו מאוד מאוד התאים, אבל מן הסתם הוא היה צריך הרבה מאוד התאמות והרבה מאוד שפצורים ודברים כדי שנוכל באמת לעבוד איתו. ובשלב הזה ניסינו לחשוב איך אפשר להשיג את המידע של כל לינקדאין, התחלנו לעשות סקרייפ לבד, וזה היה סיוט, ואז נזכרתי שעבדתי עם בריידאטה בסטארט-אפ קודם שעבדתי בו, והיה להם מידע בלינקדאין. אז באמת הגענו לאינישיטיב וביקשנו מהם, וזה היה תהליך הכי קל ונעים בעולם, מאוד הופתענו שהם פשוט נתנו לנו את כל המידע בלינקדאין, אבל זה היה מאוד מאוד נחמד, ובאמת פשוט נתנו לנו את כל המידע מלינקדאין, אותם ספציפית עניין אך ורק השוק הישראלי, אז לקחנו את כל המידע לינקדאין ישראל, והתחלנו לעבוד. אני אעצור לשאלות, כי אני מדברת יחסית מהר, אז סבבה. אז לקחנו בעצם 4 דאטה סט מרכזיים, שהכי מעניינים היו 2 הראשונים של לינקדאין, אז המרקט פלייס היה קצת פחות, אבל אני שמחה שהוא התרחב, כשבאמת עניין אותנו גם הפרופילים בלינקדאין של אנשים, כי אנחנו מדברות בעצם מנסות להבין איך אנשים מנהלים את הקריירה שלהם, וגם מידע על חברות, כדי בעצם להיות מסוגלות להבין כאילו עוד מידע, לעשות enrichment על המידע של החברות, האם זו חברה גדולה או חברה קטנה, סטארט-אפ או קורפורייט, בגלאסדור למשל יש דירוג על מה הג'נדר איקוולטי של החברה, אז יכול להיות שהדבר הזה יכול להעיד לנו, כי בעצם כל מיני enrichment שהשתמשנו, וגם בסטארט-אפ ניישן שהוא גם מאוד מאוד נחמד, אבל הוא הכיל רק אחוז מאוד קטן מהחברות. כשככה המידע הגיע בסוף, בעצם נראה לי שלא הוספתי פה איך נראה עמוד לינקדאין מאחורי הקלעים, ליאור בטח תכיר את זה טוב ממני, תכף זה ג'ייסון, מה שקורה זה שפרופיל לינקדאין של בן אדם יכול להיות בו בהיסטוריה חברה אחת שהוא עבד בה ומקום אחד שהוא למד בו, ויכול להיות עובדת אחרת עם 17 מקומות עבודה שהיא עבדה בהם ו5 תארים שניים, אז זה מאוד מאוד לא מנורמל, אז בעצם מה שעשינו היה לנרמל את כל המידע, להפוך אותו לרלציוני, זאת אומרת לטבלאות שיש ביניהם קשרים אחת מן השנייה, שחלקן ממש ייצגו משהו בעולם, נגיד יותר רוי, וחלקן כבר היו אחרי עיבוד שלנו, למשל הצמדה בין המידע מלינקדאין למידע מגלאסדור, בעצם כל מיני משחקים שעשינו על הדאטה, וככה נראה בעצם המידע שעבדנו איתו. אני בטוחה שאתם יכולים להתרשם כל הטבלות. המידע מלינקדאין זה נגיש? כלומר זה כבר מעובד וכל זה, ואפשר לגשת אליו בחופשיות יחסית, או שזה דורש איזה שכבות של הבטחה או דברים כאלה? מצידנו לא דרש שום הבטחה, זאת אומרת קיבלנו מבריידאטה ג'ייסון עם כל המידע בצורה מאוד מאוד טובה. זאת אומרת כתוב ממש שם והשם של הבן אדם, education, כל השורות שמעידות על education, work experience, כל השורות שמעידות על work experience. זה חופשי כזה, מידע נגיש וחופשי. אוקיי, תודה. כן, לגמרי. אני חושבת שזה גם המטרה של השעתיים האלה, להראות עד כמה הוא חופשי ועד כמה הוא נוח. לגמרי. ובגלל שהוא ג'ייסוני, זאת אומרת, יכול להופיע כמות מידע מאפסית עד אינסופית, היינו צריכות לנרמל אותו לצורה שתאפשר לנו לחקור. באופן כללי לחקור על מידע שהוא לא רלציוני, זאת אומרת שהוא לא נמצא בטבלאות באיזושהי תצורה נוחה יותר, מאוד מאוד קשה לחקור עליו, זה מאוד לא יעיל, לכן העברנו את זה בצורה כזאת. מי שירצה אחר כך להתייעץ על ארכיטקטורה, אז אני יכולה, בשמחה. ובאמת ככה נראו בסוף כל המידע המעניין שאספנו על כל האנשים, כשעל כל בן אדם רצינו לקבל מאפיינים אישיים, גם מגדר, גם גיל, פחות או יותר,
כל מיני דברים שקשורים למקומות עבודה שהיא או הוא עבדו בהם, זאת אומרת באיזה מקצוע, ברמת הסניוריטי של כל אחד מהתפקידים, האם זה היה בעמדה של לידרשיפ או לא, הנה יש אפילו קצת הסברים יותר, ממש חילקנו כל אחד מהדברים להרבה קטגוריות, וגם קצת על הרקע, איזה תואר היא או הוא עשו, האם יש או אין ניסיון צבאי רלוונטי, בשוק הישראלי זה מאוד משמעותי, אז ניתחנו את זה, גם זה קצת העולם של שתינו באות ממנו, אז רצינו לראות איך הדבר הזה משפיע אחר כך על המסלולי קריירה, אז בעצם כל אחד ואחת מהאנשים, שזה בעצם כל העובדים בעולם הטכנולוגיה בישראל, היה לנו את זה על כל התפקידים שהם עשו אי פעם, מלינקדין, וזה לא אומר הכל, למשל דודה שלי עובדת בהייטק כבר 30 שנה ויש לה 2 תפקידים בלינקדין, היא לא מילאה הכל, אז זה מאוד משתנה. אפשר לשאול שאלה? בטח. בלינקדין, למיטב ידיעתי, אנשים כותבים קצת איך שהם רוצים. נכון. ובעצם... בעיקר דברים, אבל כן. כן, אבל איך בעצם הצלחתם לקבל את הסניוריטי ואת הפרופשן? הלכתם לפי מילות מפתח, או שהיה פה איזה משהו מעבר? כי סניוריטי זה לא דבר שקיים בלינקדין באופן טבעי. אז תחזיקי את 2 השאלות, ואנחנו נגיע להם בעוד איזה 5 שקופיות. מעולה, תודה. מגניב. אז הסוגיה הראשונה שהטרידה אותנו, עוד לפני שאנחנו מדברות כאן על סניוריטי ועל פוזישן, זה מגדר. כשלינקדין בעצמם לא מחזיקים את הדבר הזה בכלל, בתור איזשהו ערך, דווקא מקטע נחמד, כאילו מין אומרים כזה, ג'נדר זה לא משפיע על העסקה במקום עבודה, באמת שטויות יפות, אבל אנחנו כן היינו צריכות את המידע הזה. חקרנו קצת איך לינקדין בעצמם עושים מחקרים על הבדלים במגדרים, והתשובה זה שהם משתמשים בשמות, שזה מאוד נחמד לאמריקאים, אבל לא כל כך נחמד לישראלים. אז למשל, התחלנו מזה, מצאנו כל מיני API שכזה, אתה נותן להם שם, והם אומרים לך בחזרה מה הסבירות שזה יהיה גבר או אישה, ולמשל ניתן לראות שהשם שלי הוא ב-96% גבר, אז כבר זה היה דוגמה שלילית, זאת אומרת לא יכולנו להשתמש בזה, אבל אני חושבת שבצורה קצת יותר רצינית ומעניינת, בישראל יש הרבה מאוד שמות שהם גם לגברים וגם לנשים, ולכן לא יכולנו להשתמש במתודה הזאת. אז היינו צריכות לפתח מתודה חדשה. עוד מתודה נחמדה זה שהשתמשנו במידע מהלינקדין. יש כל מיני reviews כאלה או מין recommendation בלינקדין, זה לא כל כך מקובל בשוק הישראלי, אבל בעצם אנשים כותבים על ברנדה, שהיא great person, האמת שאני מכירה אותה, היא באמת great person, זה היה חביב, אבל לא נתן מספיק כיסוי, ואז לא הייתה לנו שום דרך להתחמק ממה שחשבנו בהתחלה שנצטרך לעשות, וזה לזהות לפי תמונה. אז פה השתמשנו גם בעצם ב-API של בראי דאטה, בעצם בפרוקסים שלהם שמשמשים לסקרייפ, ובעצם הורדנו את התמונות מלינקדין בעצם עבור כל אחד מהפרופילים, וניתחנו אותם, שלחנו אותם לכל מיני אלגוריתמים, כשסתם קצת דברים שיצחיקו אותנו על למה זה מאוד מאוד קשה להשתמש בניתוח תמונה בלינקדין, כי הנה דוגמאות לתמונות שאנשים שמים בלינקדין, הנה אהובה עליי, באמת קשה מאוד לנתח מגדר לצפרדע שנראית ככה, וזה אכן הוריד לנו לא מעט אנשים, כאילו מי שלא יכולנו לנתח או לנחש מגדר באיזשהם אחוזים של accuracy, אז הורדנו מהדאטה סט, כלומר השתמשנו בעצם גם ב-API של בראי דאטה כדי להוריד תמונות מלינקדין ולשלוח אותם, בסוף השתמשנו במנגנון הפייס קומפריסון של אמזון שהיה, נכון לאט זה דבר שהיה, ובסוף באמת עשינו כאן איזה מין ממוצע כזה בין כל האלגוריתמים ביחד, ולקחנו רק אנשים שהיינו בטוחות לגביהם ביותר מ-90%, כשזה המספרים הסופיים בעצם של כמה נשים וגברים היו בדאטה סט שלנו. סבבה, אני אמשיך קצת לעוד אתגרים, והנה השאלה של ענבר, בעצם האנשים כותבים מה שבא להם בלינקדין. פה עוד הייתי נחמדה, יש אנשים שכותבים כאילו, עם מלא זה דברים ממש, entrepreneur וגם דאטה אנתוזיאסטיק וכל מיני שטויות, איך אנחנו מנרמלות כל אחד מהדברים האלה, לבאמת מה הפוזישן הרלוונטי.
כשהדוגמה הכי טובה פה היא איך אני מנרמלת גם ג'וניור אנג'יניר, גם ג'וניור אנג'ינירינג, גם ג'וניור דבלופר, גם ג'וניור סופטוור אנג'יניר, כולם אותו דבר. אז בעצם, יש פה עוד דוגמאות שבטעות התפספס לי האפקט, עוד דוגמאות לדברים שאנשים כותבים על עצמם בפוזישן, גוגל, טובה, מיונז, הבנים והבנות, זה לא מצאתי מעולם את הפרופיל שכתב את זה, אבל הוא מאוד חביב. אז בעצם איך אנחנו מנרמלות את הדברים האלה וגם משאירות מקום לשטויות שאנשים כותבים. אז השתמשנו בעצם, לקחנו את כל הדברים האלה, הכנסנו אותם, עשינו איזשהו fine-tuning לאלגוריתם שנקרא BERT, שהיה מאוד מאוד נחמד, גם כאילו, אני מחבבת אותו גם היום, הוא מאוד מאוד מתאים למטלות קלסיפיקציה, והצלחנו בעצם לקלסטר את כל הפוזישנים שמצאנו למה אנחנו חושבות שזה מעיד. כשבעצם כל שורה היא פוזישן בהיסטוריה. כאילו אם לי נגיד היו 5 מקומות עבודה, אז יהיו לי 5 שורות. שאלות בינתיים? אנחנו עדיין באיך אנחנו לא עושות את הדאטה ככה שנוכל לעבוד. בעצם עשיתם קלסיפיקציה כאילו למקצועות ספציפיים, נכון? כאילו ממגוון גדול עשיתם כאילו, צמצמתם את זה. כן, לגמרי. אנחנו מצאנו את 10 אופציות האלה ועשינו פייט-טיונינג לכל אחת מאלה, כן. זה ה-positions. נכון. אוקיי, אז חסר לי הסניוריטי עדיין. עשינו סניוריטי זהה, כאילו מבחינת אותו מנגנון של BERT, פייט-טיונינג, כשבעצם סיניור זה מי שכתוב סיניור, דרך די קלה, יש עוד תפקידים שמעידים על סניוריטי, כמו ארכיטקט, סטאפ אנג'יניר, כאילו בעצם חילצנו את מה הדברים שמעידים על סניוריטי ועשינו מנגנון מאוד דומה, הוא פשוט קצת פחות מעניין, אבל המנגנון היה יוצא. תודה. יש לכם איזושהי הערכה בנוגע לאמינות הסיווג הזה? לדעתי היו נתונים דומים, שוב בסוף בכללי כל הסוגיות של איך אנחנו בוחנים דאטה-סט כזה כשהוא unlabeled, כאילו זה בסוף מטלה שהיא unsupervised לצורך העניין, אז אנחנו, מה שעשינו היה באמת לתייג בעצמנו המון, ואז ממש עשינו train test, כאילו במקום להתייחס לזה בתור unsupervised, התייחסנו לזה כן בתור supervised, סליחה על כל המונחים המקצועיים למי שזה יבדד אותי פה, אז תייגנו המון. מה סדרי הגודל של הטריין וטסט שעל פיהם, מנסים טריין, טסט ואז הרצתן את זה על הכל, סיווג על הכל. כן, כל הדאטה-סט לדעתי 10,000 שורות, כשלדעתי טריין היה 7,000 וטסט היה 3,000. אז זה בעיקר עניין של דאט, הדברים האלה. זה היה מספיק בדאט שלי. מה עשיתם עם ה-other? זה מלא other. נכון. other היו, אני יכולה לדבר קצת על מה הם היו, חוץ משטויות, כאמור, כמו גוגל, טובה וכאלה, הרבה מאוד דברים שהם כאילו קצת נגיד משיקים לעולם הטכני. legal, operation, אפילו נגיד עוזרי מחקר באוניברסיטה, כאילו כל מיני דברים, בדיעבד, לא, עוזרי מחקר שמנו בריסרצ', לא משנה, אבל הרבה דברים שהם מקפידים. אני כן אספר בכללי על הדאטה-סט שהכנסנו לב רק אנשים שהיה להם לפחות שורה אחת מהדברים שהם לא other. בכללי, כאילו, שוב, לינקדאין זה פלטפורמה מעניינת, כי יש מקצועות שמשתמשים בו המון, בהייטק זה מאוד מאוד נהוג, למשל מורים אין להם לינקדאין, אבל לאדריכלים למשל יש, אז נגיד, היינו צריכות להבדיל בין ארכיטקט שהוא ארכיטקט תוכנה, לארכיטקט שהוא ארכיטקט אדריכל, אז לפעמים other היו דברים כאלה. יכולתם אולי לעשות את זה, אבל לפי התעשייה שבה בן אדם עובד, זאת אומרת, הרי החברה היא בתעשייה, ואז אתם יודעות שאתם מתמקדות בשוק הטכנולוגי, אז היה אפשר אולי לקחת את הדיג'יטל אוקיי. אז אכן ככה עשינו את זה, וגם ארכיטקט שהיה גם software engineer, הסיכוי שהוא ארכיטקט שקשור להייטק זה יותר סביר. אבל כן, השתמשנו גם, פשוט המידע על חברות לא תמיד קיים. לא לכל החברות יש קלסיפיקציה טובה, כאילו זה משתנה. מגניב. ובאמת, ככה נראה הדאטה-סט שלנו בסוף, היו לנו קצת, בסביבות 150,000 עובדים טכנולוגיים, זאת אומרת, אמרתי שיש להם איזשהו מקצוע טכנולוגי ברזומה שלהם,
והאחוזים היו די דומים למה שראינו מהרשות לחדשנות, של בערך 2/3 היו גברים ושליש היו נשים. רוב האנשים באופן לא כל כך מפתיע בין גילאי 30 ל-50, אבל זה ככה הדאטה שלנו שהיה מאוד מעניין. מן הסתם יש גם מעל גיל 60 וגם מתחת לגיל 20, זה היה פשוט די זליג. זהו, שאלות בינתיים על מה עשינו, כי אז עכשיו עוברים לתוצאות, זה כבר אוף טופיק. כן, יש שאלה בצ'אט. רגע, שאלה בצ'אט, מי שתוכלו לי להקריא לי את זה, כי אני לא רואה. איך קבעתם את הגיל? שאלה טובה. גם עשינו כל מיני יוריסטיקות, ששם דווקא לא היינו הכי בטוחות, אבל בעצם עשינו מין אוסף יוריסטיקות היררכי יחסית. למשל, אם היה כתוב הגיל התחלה של הצבא, אז אנחנו יכולות להגיד שזה בסבירות גבוהה 18. זאת אומרת, מי שהיו לו, שהוזנו השנים של שירות צבאי, יכולנו בעצם להתחיל לספור משם. עוד דרך שעשינו את זה למי שלא היה צבא, עשינו את זה באוניברסיטה, כאילו אנשים בלי צבא ועם אוניברסיטה, אז אנחנו גילאי 20 בערך. חשוב להגיד שגיל לא כל כך מעניין אותנו מדויק, מעניין אותנו בערך, נגיד, בקטים של גילאים. בין 20 ל-25, 25 ל-30, אז ככה עשינו גיל, דווקא באיזה מין יוריסטיקה. סבבה, זה הגילאים, בוא נראה את השאלות. מציעים פה מישהו שעשה סקר תעסוקה של בוגרי הנדסה בתל אביב. מגניב מאוד. זה לא קשור, סתם עשיתי, אבל זה מזכיר מאוד מה שעשיתם. רק שלכם זה דגש על מין, אני מניח, כאילו, על מגדר. על מגדר, וגם בסקייל קצת אחר. כן, סקייל אחר כמובן. אבל קצת אחר. ממש, זהו, לא, מפרגנת מאוד, מה? אז זה בעצם עד כאן היה איך לאסנו את הדאטה, כדי שנוכל לחקור אותו. ואז נראה לי שעכשיו אני פשוט אשתף אתכם בכמה זה. קשת דנה, כמה זמן יש לי? סתם שנצלול. נראה לי שאפשר בקצרה בפיינדינג, אם לא להשאיר את כולם במתח. יאללה, אז אני אתן איזה 3 פיינדינג, למרות שיש כאילו ממש הרבה, ואני גם אקשר לאיזה מאמר שכתבו עליהם, שנוכל לראות פה דברים. סבבה, דווקא זה קצת פחות, אוקיי, אתם יודעים מה, דווקא זה נחמד. אמרנו שמאוד עניין אותנו הצבא ושירות טכנולוגי בצבא, וראינו מידע מאוד משמח, והוא שאחוזי הנשים והשירות הטכנולוגי בצבא הולכים ועולים, ממש ב6% ב-20 שנה האחרונות, מאוד מאוד יפה, ובטח הצבא נורא נורא גאה בזה. אבל שאלנו רגע, איזה תפקידים טכנולוגיים? ומסתבר שכשעושים deep dive לאיזה תפקידים טכנולוגיים מדובר, רואים שמדובר בגדילה רק באזורים מאוד ספציפיים, בדאטה אנליסט, ב-QA וספורט ובדבופס, ואין שום שינוי ב-20 שנה האחרונות בנגיד אחוז אנשים בתכנות בצבא, שגם תכנות וגם hardware של תכונה. אלה המקצועות שבהם תקרת השכר גבוהה יותר משמעותית מאשר ב-QA ספורט ודאטה אנליסט. זאת אומרת, שימוש מאוד, כאילו, זה באמת מאוד יפה שאחוזי הנשים ב-QA וספורט עולים, אבל בכנות לא מדובר בתפקידים המעניינים טכנולוגית, ולא מדובר בתפקידים שישנו את הפוזישן שלהם אחר כך בתעשייה. זאת אומרת, הדאטה שלנו אפשר לנו לשאול שאלות הרבה יותר ספציפיות ממה שמתאפשרות כששואלים את הצבא מה אחוז הנשים אצלכם. זהו, עוד שאלה, נגיד, דבר מאוד יפה שראינו היה באיזה תפקידים מתחילים בתעשייה. כשראינו בעצם שאחוז הגברים שמתחילים בתפקיד ראשון בתעשייה, בתכנות, ולא בדברים כמו דאטה אנליסט, הרבה יותר גבוה מאחוז הנשים, וממש אפשר לראות איך נשים נוטות להתחיל יותר בתפקידים עם תקרות שכר נמוכות יותר מאשר גברים, ולתפקיד ראשון בתעשייה תהיה אחת משמעות די גדולה לגבי המשך הקריירה, כמות השנים שלוקח לעבור בין תפקידים היא די גדולה, להתקדם ביניהם, זה מאוד משמעותי. ואז אני אתן את זה כדוגמה דווקא מעניינת לאיך הדאטה שלנו אפשר לנו, אמרנו אוקיי בסדר, יש יותר גברים שמתחילים בתכנות, זה לא כזה מפתיע, יש יותר גברים בצבא שהם מתכנתים, מה יקרה אם נסתכל רק על נשים וגברים שהיו מתכנתים בצבא? זאת אומרת, יש להם ניסיון בתכנות, מה אז התפקיד הראשון שלהם בתעשייה? ומסתבר שעדיין אחוז הגברים
בתפקידי תכנות הוא גבוה יותר. זאת אומרת, יש לא מעט נשים שהיו מתכנתות בצבא, ועדיין כשהן מגיעות לתעשייה, הן מתחילות מתפקידי QA ספורט או מתפקידי דאטה אנליסט, כשלעומתם הגברים פשוט נהיים פאונדרים, שאותי אישית זה פשוט מרתיח, אבל נשים את זה בצד. זאת אומרת, זה מאפשר לנו לראות ברזולוציה הרבה יותר גבוהה איך גברים ונשים מחליטים החלטות על הקריירה שלהם. זהו, אני ארוץ ממש כדי שיהיה לנו קצת זמן לשאול לשאלות, ואני אראה לכם נראה לי את הדבר הכי מעניין נראה לי והכי משמעותי. הסתכלנו בעצם, דיברנו על זה שלינקדאין זה הכל סביב להציג את עצמך, אז הסתכלנו מה אחוז הגברים והנשים שקוראים לעצמם סיניורים. זאת אומרת, מבין כל המתכנתים בלינקדאין, כמה גברים מוסיפים את המילה סיניור ליד, סיניור סופטוור דבלופר, וכמה נשים, וכחוס כל המקצועות בהייטק הישראלי, אחוז הגברים שכותבים שהם סיניורים הוא גבוה באופן מאוד מאוד עצוב אל מול הנשים, ואכן אולי זו התשובה לאן הנשים נעלמות, הן פשוט לא קוראות לעצמם סיניוריות, אלא מתביישות, לא מרגישות בנוח, המון דברים. זהו, באמת לפרויקט שלנו קוראים סיניורית, זאת אומרת איפה הסיניוריות ולאן הן נעלמות. נראה לי שאני אשאיר כאן, אבל אני אשאיר זמן לעוד שאלות. מעולה. יש עוד שאלות לשי? יש. כן. שאלת תוכן, או הערת תוכן אם את רוצה. אם את הולכת לשקף הקודם, כשאנחנו מדברים על כאילו הסללה כביכול, או מתוך אלה שכבר היו מהנדסים בצבא, סתם, אני איפשהו חושב שפשוט גברים נורא מוצללים, אם הם כבר היו מתכנתים בצבא, אז הם פשוט חייבים, מבחינת לחץ מסביב, להמשיך עם זה, ולנשים יש ראש יותר פתוח. זאת אומרת, אני ממש לא הייתי, מכיוון שברור שאישה שהייתה מתכנתת בצבא יכולה לבחור להמשיך בזה. אני בטוח שהיא יכולה להמשיך בזה, ויקחו אותה. פשוט לפעמים הן פחות מוצללות לזה, ויכולות לחשוב על דברים שיהיה להם יותר כיף לעשות בחיים. א', אני מאוד מתחברת, אם אנחנו מדברים למשל על פרודקט, או על דאטה אנליסט, שהם תחומים אחרים. אבל לא, other, זה שהם פחות בכיוון אחר גם, אוקיי, מיציתי, לא מעניין אותי. בינינו, אוקיי, יופי, הרבה כסף, זה לא תמיד מעניין להיות בהייטק. אני מאוד מסכימה, אני חושבת שפה נכנס קצת האישיו הפוליטי. זה נכון מאוד שכל אחת יכולה להחליט איזה החלטה שתרצה לגבי הקריירה שלה, כן, באיזה סוג חברה היא רוצה לעבוד, באיזה מקצוע, באיזה דרגת שכר. השאלה היא רק על האם באמת יש את האפשרות. כי אני מסבירה דווקא אחרת את הנתון הזה, למשל על ההבדל בין QA וספורט. אני חושבת שהרבה מאוד, אני ראיתי חברות שלי, כן, שאומרות שנייה, אני עוד לא יודעת אם אני מספיק טובה, אני אתחיל רגע ממשהו קצת יותר רגוע, לראות האם אני יכולה. זאת אומרת, יש המון סיפורים שאפשר לספר, מספרים לא נותנים לנו תשובות, הם רק נותנים לנו מסגרת שאפשר לדבר עליה, אבל אני חושבת שהם מאוד מאוד מעניינים, כאילו, זו המסקנה, ובאמת יכולים כאילו לתת את התשובות ללמה, זה נצטרך מחקר איכותני משמעותית, ולא את הדברים. מחוץ לסקופ של הברייט אינישיטיב והמוצרים, אבל בהקשר של הסללה של נשים, רק כי זה מרתק, מישהי שהייתה חברה וקולגה ועשתה מחקר באוניברסיטת קולומביה, שרצתה להראות מה קורה ספציפית בסיפור של יזמיות, ולמה אנחנו רואים פחות נשים באופן כללי, ופחות נשים ביוזמות שהן פיור טכנולוגיות באופיים, והיו כל מיני זרקורים מרתקים כמו סוג השאלות שאתה תקבל ממשקיעים כשתגיע לפגישת פיץ' ראשונה. אצל גברים הרבה פעמים זה יהיה, אז איך אתה הולך לנצח את המתחרה, ואיך אתה הולך להיכנס לעוד 6 גיאוגרפיות, ואצל נשים שאלות שאם להתכוון או בלי להתכוון, אבל הן מאוד מאוד מקטינות. מה מעניין במוצר שלך? למה את חושבת שמישהו ירצה? כלומר, והיא הרתה את זה לאורך המון מקרים, אז אני חושבת שאין אף אחד מאיתנו שאלה אם קיימת הסללה, השאלה איפה את הולכת בתוכה וכמה את מצליחה. אז אני כן אגיד, רגע לפני שברת אגיד, דווקא נתונים מעניינים, אולי דווקא נחמדים, אולי השקופית האופטימית היחידה שקיימת במצגת שלי בשלב התוצאות, היא שהסתכלנו מה המקצוע הראשון בתעשייה
אחרי שעושים תואר במדעי המחשב, ספציפית, זה טק כזה, מדעי המחשב ומתמטיקה וכאלה, ונראה שאחוז הגברים והנשים זהה. כשאני מסבירה את זה, דווקא בתפיסה של מקומות עבודה, שאומרים, אוקיי, כאילו אני מעסיקה עכשיו ג'וניור או ג'וניורית, אני יודעת בדיוק מה הם מציעים, בעצם מגיעים לי כמה מועמדים, עם תואר במדעי המחשב, אני יכולה להשוות בין הממצאים שלהם, ואז מאוד קל לי להגיד, אוקיי, הם שווה ערך. אני יכולה לקחת או גבר או אישה, או אפילו לפעמים להגיד, טוב, יש לה 2 נקודות פחות, אבל אני רוצה לקחת אותה בכל מקרה. כשאני תופסת את זה דווקא כשיש בהירות בקורות חיים, זה מאוד משרת מיעוטים, וכשיש ערפל, זה דווקא לא משרת אותנו. זאת אומרת, שוב, בהייטק יש המון משמעות לאיך אתה מספר על הניסיון שלך, איזה דברים אנחנו מספרים על כמה קורות חיים שלי מנופחים במלא מטריקות שהן לא אמיתיות, ושדווקא האקדמיה יכולה לתת לנו איזשהו נרמול מאוד מעניין. אז זה השקופית הנחמדה שלי. שי, תודה רבה על ה-case study המרתק, ואני רוצה לחזור, דנה וליאור, אם אפשר, אולי גם שי תשתתף, לחזור לדאטה סקרייפינג ולמקור שממנו התחלנו את היום הזה, ואולי לבקש מאחד מהמשתתפים כרגע, אם יש לו איזשהו דאטה סט שהוא רוצה עכשיו להתחיל סקרייפינג שלו, ולנסות יחד באיזשהו סוג של hands-on בדקות שנשארו, לנסות לאתר את הצורך הזה באתר של ברייט דאטה. יש מישהו פה מהמשתתפים שמעוניין, שרוצה ככה לזרוק איזשהו דאטה סט? להעביר, לראות אם קחו את התוצאות של האירוויזיון. תוצאות של האירוויזיון. ניחוד. ניתוח פוליטי של האירוויזיון. אז אני אגיד שנייה, דרך השאלה הזאת, זו הזדמנות לחדד לגבי מה שליאור כבר הסבירה, לגבי מרקט פלייס versus נון מרקט פלייס. בגדול, דרך המלך למה שקיים במרקט פלייס תהיה לפנות לשם, כי זה מידע שכבר נאסף ועשה עליו את הניתוח והניטור כדי לוודא שאתם מקבלים את המוצר האיכותי, מדויק ומוגמר ביותר. אתה לגמרי צודק בהקשר הזה שאתה יכול בעיקרון לאסוף דרך המערכת כל דאטה שהוא ציבורי, כלומר, השיח הפוליטי בעקבות האירוויזיון זה כנראה ייקח אותנו למקום של איסוף מתוך רשתות חברתיות של השטגים ו-keywords ספציפיים של pro ו-against Israel, והדבר הזה ניתן לאיסוף. הרבה ממנו בטח באזורים הנישתיים האלה שהם לפעמים רעיונות מאוד חשובים ומאוד יצירתיים, הם לא משהו שיש אליו הרבה ביקוש, ואז אנחנו לא נמצא אותם בצד של המרקט פלייס, כלומר אתה תצטרך לבוא ואו לבקש החברה תייצר custom data set עבורך, או ממש ללכת ולאסוף, והיום נגענו ככה בקצה המזלג במה המשמעות של לאסוף לבד, ואני יותר מאשמח שוב למי שזה רלוונטי להסביר לו איך אפשר לעבוד עם ה-ID שלנו, ובעצם איזה טמפלטים יש שם, אבל ליאור, אני לא חושבת שזה משהו שאספנו והסתכלנו עליו בהקשר מרקט פלייסי, נכון? לא, אבל כן, גם הראש שלי הולך לעולמות הסושיאל וחיפוש לפי השטגים וקיוורדס, ואז לעשות את הניתוח בצד, כאילו, בצד שלכם. כשאוספים, כשהדאטה נאסף ממקורות שונים, אז המקור נמצא לנו בדאטה סט, נכון? מן הסתם. מה הכוונה? אם אתם מדברים, אנחנו מדברים על שיח פרו או נגד כאילו נגד ישראל או באירוויזיון, אז זה ייקח מאתרי אינטרנט כאלה ומסושיאל מדיה זאת אומרת, בעצם כל סורס יהיה דאטה סט. כל סורס יהיה לי אפילו את ה-URL שלו וכאלה דברים? אנחנו עדיין לא, כאילו, אני אומרת עדיין לא, כי זה גם משהו שאנחנו חושבים עליו ברודמפ שלנו, אנחנו עדיין לא עושים את ה-unions וה-joining בעצמנו, אנחנו כרגע מתייחסים זה אפילו לא לרמת אתר כדאטה סט נפרד, אלא לרמת העמוד הייחודי בתור אתר. זה למה יש לנו לינקדין כמה, יש לנו פרופיל של חברה, יש לנו פרופיל של בן אדם, יש לנו פרופיל של משרה,
יכול להיות פרופיל של קבוצה בלינקדאין, וכל אחד מהם יהיה דאטאסט נפרד, זה בגלל השיטות של האיסוף. אבל ורד, לשאלתך, כן, זה אומר שתוכלי לזהות בדיוק מאיפה מידע הגיע. כלומר, זה עוד יותר מדויק מאשר האתר. זה לרמה שאת תצטרכי כאילו לבחור את זה מ4 מקורות שונים, כאילו, ואת העבודה של הג'וינים ודברים כאלו, אז לעשות, כן, אצלכם. אפשר כאילו לאסוף ממקורות מידע שונים, כמו יוטיוב, מספר צפיות, ספוטיפיי, אינסטגרם, לא יודע מה, רשתות חברתיות שונות ומגוונות. לאסוף אותם לכלל אחד, כאילו, נגיד. כן, אז שוב, אז כל אחד מהם יהיה דאטאסט נפרד, יהיה API נפרד, שכל הדאטה זורם אליכם לאותו סורס, ואז אתם יכולים לעשות את העבודה בצד שלכם. עבודת הג'וינים והיוניון ומה שכאילו, הלייבלינג וכל העבודה הזאת. חשוב לי לציין רק בנוגע למקורות, ציינת את המילה ספוטיפיי ספציפית, צריך לשים לב שמדובר על publicly available data, במקרה של ספוטיפיי זה סגור לחלוטין, אז כן, זה באמת הדרך הטובה ביותר כמו שציינו מקודם, זה לבדוק באמת מה קורה כשנכנסים דרך אינקוגניטו, ומהו המידע שאתם יכולים לקבל. כל אתר, כל סושיאל מדיה מגביל את כמות הפוסטים, את כמות המידע, וזה מאוד מאוד משתנה. הדרך הטובה ביותר, אז כמו שאמרנו, להתחיל מאינקוגניטו ולראות מה המידע שאפשר לאסוף, והאם הוא מספיק ומה שנקרא sufficient. אוקיי, אני רואה שאין עוד שאלות, אז אני אמשיך לשאול. אני במהלך השנים האחרונות מקבלת בקשות להורדת טוקבקים מאתרי חדשות, שזה תכלס פתוח, אבל הטוקבקים הם מאוד מאוד, כאילו, מי שרוצה להוריד אותם ידנית, זה נורא מורכב. יש אפשרות דרך בריידאטה לאסוף רק טוקבקים של כתבות מסוימות? כן, אני שוב אגיד על המרקט פלייס שספציפית אין לנו ניו סייט, זה משהו שאנחנו מתלבטים להוסיף. אתם יכולים לחשוב על מרקט פלייס כמשהו שאנחנו כאילו, אנחנו השקענו בו אקסטרה כי יש לו הרבה הרבה דימנד, ולרוב לאתרי חדשות בגלל שהם בדרך כלל מופצים בטקסט, אין הרבה אינסנטיב לעשות מהם דאטה סט בהכרח, כמו פשוט לאסוף את הטקסט. אז הרבה אנשים בהקשר הזה פונים לפתרונות כאילו רק של איסוף, של IDE וכאלו. ספציפית על קומנטים לזה, זה כבר יכול להיות משהו כאילו יותר מעניין לעשות. כשצריך לזכור שמה שדנה אמר מקודם זה שהרבה אתרי חדשות, בעיקר בארצות הברית, הם חסומים. כאילו אתה ממש צריך לא רק לעשות לוגינג, אלא הרבה פעמים לשלם. ניו יורק טיימס וכאלו זה דברים שהם לא זמינים. אז היה שאלה על זה, אני גם אוסיף, גם תחומי בריאות, זהו. אז הרבה מידע בריאותי הוא כמובן חסוי ולא זמין, אז אין לנו גם בכלל את הקטגוריה הזאת במרקט פלייס. אם יש משהו ספציפית שאתם מכירים שהוא פתוח ותכתבו אותו בפורם שדניאל סיפר עליו, אז אם זה גם יהיה משהו שהוא רלוונטי, אנחנו יכולים אפילו לחשוב להפוך את זה גם לדאטה-סט במרקט פלייס. אבל לרוב מהניסיון שלי, הרבה דאטה-סטים של בריאות, הם באמת הם .go והם ממשלתיים, והם דווקא לא זמינים, כאילו, הרבה מידע מחקרי וכאלה. ממשלתי, אבל כאילו אנונימי, לא משהו, זה פרטי, כאילו, לא יודע, מה נתוני קורונה או דברים כאלה, לא יודע. שוב, צריך להבדיל, כן. הרבה מהנתוני קורונה הם aggregated דבר, ואז לעשות מהם דאטה סט זה פחות use case שמעניין אותנו, כאילו הם כבר מראים את ה-insights בהקשר הזה. אם יש משהו שהוא נגיד משתנה כל הזמן או דברים כאלו, אז אפשר לאסוף אותו בקצב יומי, ואז באמת לעשות איזה משהו דאטה סטים ממנו, אבל כמובן שאם זה משהו אגרגטיבי שאומר במדינה הזאת יש ככה, במדינה הזאת זה כאילו פחות מעניין כדאטה סט, כי המידע כבר כאילו זמין, הוא לא... אני כן אתן דוגמה איפה זה היה מעניין. לדוגמה בקוביד, אחת הסיבות שהיינו מאוד יעילים, זה שאחד הדברים שהיו הכי קשים זה ברגע שהיה זמינים החיסונים, ונהיה איזה בעלת חיסונים של איפה אפשר להתחסן ואיפה זמין. בארצות הברית, אני לא הייתי אז בארץ, אבל אני מניחה שהכאוס דומה, אבל בארצות הברית היה
המון המון בתי מרקחת בעצם, שהיה להם נגישות והציעו את החיסון, אבל הם שמו את זה בתוך אתר הבית מרקחת, ואז לאנשים לא היה שום יכולת לנווט בתוך הכאוס הזה, ואז אתר שהשתמש בשירות של ברייט בעצם סרק בכל יום איפה יש תורים פנויים, וידע להנגיש לאנשים עכשיו חיסונים. אז זה healthcare, אבל לא במובן של דיווח על חולים, אלא באמת במובן של הנגשת שירותים ודברים ברמה הזו. יש עוד שאלה בצ'אט, האם ניתן בסיום המחקר להנגיש לציבור את הדאטה שרוכשים מכם? אז באופן כללי בחוזה מול ברייט אתה אומר שאתה קונה את המידע לשימוש ספציפי. ספציפית בהקשר האקדמאי, אני מכירה את הצורך בעצם, בגלל שאנשים צריכים להיות מסוגלים לאמת ולתקף את המחקר, להשתמש בדאטה סט, אז בעבר היו סמפלים ברמה מסוימת שחוקרים הצמידו בעצם והעבירו. אנחנו בחוזה הבסיסי, אתה רוכש אותו לעצמך, אתה לא אמור לפרסם, אבל בפועל היו במקרים שהצטרכנו שוב למטרות ריסרצ' אז אפשרנו את הדבר הזה. עוד שאלות? אז הזכרתם קודם את הדאטה סטים מבוססי הטקסט, ואני מבינה שזה, אם תוכלו לחדד בין את סוגי הדאטה סטים שהם תלויי value, איזה ערכים, מטה דאטה ומספרים, לעומת טקסט חופשי. טוב, אז אמרתי, ספציפית דיברתי על המרקט פלייס, וכאילו התהליך חשיבה שאנחנו עוברים בשביל להשקיע בעצמנו, כאילו להשקיע, כשאני אומרת להשקיע בעצמנו, זה אומר שהסקרייפינג הוא על חשבוננו, כאילו, שזה הפן היקר, כאילו, שזה הקריאות לאתר וזהו, הכל על חשבוננו, ואז לקוחות באים ורוכשים הם פרי-מייד כזה. אז בהקשר הזה אנחנו שמים את הדגש יותר על הדאטה סטים שמכילים המון מידע כאילו בשתי כאילו הדימנשן, גם מבחינת כאילו המון פילדים שאנחנו להוסיף. זה לא חייב להיות, יכול להיות הרבה מידע טקסטי, אבל לא חייב להיות נומרי או בוליאני או כאלו. אבל שהוא יהיה ממש ממש מקיף, שאני לא אעשה רק דאטה סט שמראה רק את העמוד הרייטינג של משהו, כי זה לא בהכרח יהיה רלוונטי לכולם. אז מנסים שזה יהיה כמה שיותר מיועד לכמה שיותר use cases וכמה שיותר לקוחות. זה התהליך חשיבה במרקט פלייס. זה לא לוקח משאר המוצרים שיש לנו, שתמיד אפשר עדיין לבנות דברים שהם יותר customized לך. אם אתה רוצה דאמפים של טקסט, אין בעיה לעשות את זה. זה פשוט לא בהכרח יהיה זמין במרקט פלייס, אבל אפשר לעשות את זה בפתרונות האחרים. וזהו, ורק אתרי חדשות ספציפית, אז באמת כאילו זה השיקול. הרבה גם חסומים, הגדולים חסומים, אז גם לא ראינו צורך, אבל אפשר, מה שפתוח אפשר לעשות כ-custom data set, או אפילו אם מישהו ספציפית רוצה לכתוב בעצמו את הכל, אז להשתמש ב-ID, שזה אחד המוצרים. אני חושבת שבלינקים שנצרף לכם ניתן גם דוקימנטיישן ל-ID, ואז מי שזה רלוונטי לו זה יהיה מאוד ברור, ומי שזה לא רלוונטי לו זה כנראה איזשהו סנן טבעי, אבל בגדול איך אתה לוקח את הטמפלטים שלנו, של קוד, של בניית סקרייפר, לוקח אותך 30-40% דרך, ומכניס לתוכם כל אתר ציבורי שאתה רוצה לאסוף ממנו. שוב, זה יהיה יותר עבודה ממה שליאור הציגה היום, אבל זה לגמרי מקצר דרך לעומת מי שעכשיו יישב וינסה לבנות לעצמו סקרייפר מאפס בביתו. מעולה. אז נראה לי שככה 10 דקות לפני הסיום נחזיר לכולם. אני קודם כל רוצה להודות שוב על ההזדמנות, ורד. היה ככה כיף מאוד להיות כאן היום. מבחינתנו נשמח לשתף פעולה עם מי שזה רלוונטי לו ברמות השונות. אני שמה עכשיו עוד פעם את הלינק שדניאל יצר לפורום. מי שיכניס את שמו, זה יהיה הדרך הכי טובה מבחינתנו לתקשר איתו ולדעת שבעצם הייתם חלק מהסדנה היום, ומכאן והלאה לתמוך במחקרים. וזהו, שיהיה לכולנו שבוע סביר עם בשורות טובות וחג שמח. אני גם אוסיף שבלי קשר ליוזמות גדולות יותר, כולם יכולים ליצור חשבון בחינם, להוריד סמפלים, לשחק עם הפרי דאטה סטס, וכאילו אולי זה יעזור טיפה לגבש יותר הבנה של מה אפשר לעשות. אז זה בלי קשר למחקרים הגדולים יותר.
המון המון תודה לכם. אנחנו נפיץ את ההקלטה, אנחנו נפיץ גם את האינפורמציה שהייתה בצ'אט מכם, לכל מי שנרשם, לא רק למי שהיה פה בשנתיים האחרונות, ולהתראות לכולם. תודה רבה, להתראות. תודה. ביי ביי. להתראות לכולם. ביי ביי.